בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, התוכנית שלנו לתחילת השבוע כאן, כל בוקר בערוץ 20, בוקר טוב ארז צדוק. בוקר אור בועז, מה שלומך? בסדר, יצאנו מהסגר, מתחילים לצאת מהסגר, כן. לא יודע איזה סגר היה קודם, אתה יודע, בעיקר לעסקים, כי הציבור בחוץ היה, מי כמוך כן. יודע, אתה כמוני נוסע בכבישים כל הזמן, הכל היה פקוק, אנשים בחוץ. לגמרי. היה לך משהו שונה הבוקר? לא, כביש 6 פקוק, אתה רואה אותו בכיוון השני, בכיוון שלי היה פנוי, בכיוון השני פקוק, כמו בסגר, כמו עכשיו, אותו דבר. זה מהצפון לדרום ולא הפוך. נכון. בדרך כלל בבקרים, ככה זה. מהצפון למרכז. למרכז, כן, אבל לכיוון דרום בכללי. טוב, אנחנו רואים את זה, ראינו גם, תהיה לנו תוכנית עמוסה היום, ארז, ראינו גם את ההחלטה הזאת באג. את ההזיה הזאת, אתה יודע מה, אני כבר לא מתרגש, כי מדי פעם עולים דברים כאלה, עולים ונופלים כמו כן. שהם באים, ואולי הנקודת הציון המעניינת את כל מי שחשב שביידן ישר ייכנס, ותרתי משמע, ייכנס לממשל וייכנס בישראל, בסופו של דבר גם ממשל ארצות הברית ככה נכנס בדבר הזה, ועוד צפוי לעשות מהלך. אנחנו ניגע גם בדברים האלה, אבל כרגיל, נתחיל עם פוליטיקה, אתה יודע, כל רגע בחירות, כל פעם מחדש, ולכן גם כל רגע אנחנו רוצים שחבר הכנסת מתן כהנא יהיה איתנו. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז ארז. הכי טוב להתחיל עם חיוך, מתן. תשמע, אולי קודם כל, כן, אני אקח אותך קודם כל גם מהברכה הצבאי ואתה בעניינים, אתה רואה את ההחלטה הזאת? מה, איך אתה רואה את הדברים? סליחה שאני לא סגור על מה אתה מדבר, רק כרגע אלו... אג. אג, זה פשוט ביזיון. באמת, זה ביזיון נוראי, זה נובע מחולשה ש... באמת שהממשלה מפגינה אל מול זכותנו הטבעית על הארץ הזו. האמירה שאנחנו פה, אין עם כובש בארצו, זה אדמתנו. חזרנו אליה אחרי 2000 שנה, דרך כלל תמיד היו פה יהודים, תמיד יהיו פה יהודים. פשוט ביזיון. עכשיו אני אומר לך גם שצבא ההגנה לישראל הוא... הוא צבא כל כך מוסרי, שזה פשוט הזיה, כל הצביעה המקושקשת הזאת. תגיד לי, אבל מתן, אנחנו, אתה יודע, אנחנו נכון בתקופת בחירות, אבל לא כל דבר צריך להפיל על הממשלה, אתה יודע, אם הממשלה הייתה יותר תקיפה או פחות תקיפה בענייני ארץ ישראל, עדיין ההגי עושים את זה, זה אותה טובת אנטישמית שנמצאת שם. ארז, אתה צודק, ולכן אנחנו צריכים להפסיק להתחשב בקשקושים האלה של הקיצוניים ביותר שבאומות העולם, כמו בבית הדין הזה בהאג, ולעשות מה שטוב לנו. ואתה יודע, כל הזמן חשבנו שאם תהיה התנתקות או גירוש מגוש קטיף, אז אומות העולם יאהבו אותנו. וחשבנו שאם נביא את אש"ף כפרטנר לשלום בהסכמי אוסלו, אז אומות העולם יאהבו אותנו. ותמיד חטפנו גם מאלה שכאילו עשינו איתם שלום וגם מאומות העולם. אז צריכים לעשות מה שטוב לנו, וצריך להסדיר את ההתיישבות הצעירה, וצריכים להכיל את הריבונות, כי זה מה שטוב לנו, ואין מה לעשות, העולם הזה, מה זה לצערנו? זאת העובדה, זה הטבע. העולם מבין מי חזק, וכשנראה שאנחנו חזקים לא יתעסקו איתנו. אני לגמרי מסכים, כן, מתן, בעניין הזה, כי בכל זאת אנחנו מתנהגים כמו איזה כוכב בדגל של ארצות הברית ואחרים, וכל דבר אנחנו צריכים לראות מה יגידו, מה לא יגידו, וכל הזמן אמרתי כאן, נתלים בטראמפ, נגמר טראמפ, נתלים בביידן. יגמר ביידן, יתעלו במישהו אחר. זה לא עובד ככה בשום מדינה. והגיע הזמן שגם אנחנו, שאנחנו בסך הכל מדינה מאוד חזקה, נדע גם לצאת מהדברים האלה ולהתנהל כמו שצריך. אני רוצה לשאול אותך, מתן, לפני כמה ימים הצלחתם, יום חמישי, הצלחתם להבקיע גול, לקחתם את... עכשיו, אני לא מדבר על הפרסונה, על חגית עצמה, אבל על העניין התדמיתי של הבית היהודי. זה משמעותי מבחינתכם? זה משהו שאתם חושבים משנה משחק, משנה כללים? כן, בוא, הדבר שאנחנו בעיקר שמחים עליו זה שבאמת הייתה את החבירה הזו, וההבנה היום, אני חושב, בכל הציונות הדתית, מקצה לקצה, זה שאנחנו הבית של הציונות הדתית על כל גווניה וקבוצותיה, בסוף אנחנו מאוחדים ביחד, התורניים, המיינסטרים, הלייטים, כולם ביחד אצלנו מרגישים שזה הבית, יודעים שאנחנו נדאג לצרכים, יודעים שאנחנו אלה שמביאים את ה-DNA והערכים של הציונות הדתית להנהגת המדינה, וזאת המטרה שלנו. והיום באמת השאלה הגדולה היא... איך אתה מגיע למסקנה שהם יודעים, לפי מה הם יודעים, אם עד עכשיו הם לא ידעו? אנחנו יודעים... עד עכשיו לא הצביעו לכם, סיבוב קודם ימין חדש לא עבר את אחוז החסימה. זאת אומרת, הציבור לא האמין ב...
בועז, אתה צודק לחלוטין. אנחנו, לצורך העניין, את התחקיר שלנו עשינו אחרי הסיבוב הראשון, ובאמת רצינו לבוא מאוחדים בכוח גדול. לצערנו, סמוטריץ' קיבל עצות מכל מיני אחיתופלים שיעצו לו לפרק את הדבר המאוד מאוד מוצלח שהיה. ואנחנו עם הפנים קדימה, ואתה יודע, ובסוף עכשיו הערכים של הציונות הדתית גורמים לנו להבין שמה שאנשים צריכים עכשיו זה פרנסה. מה שאנשים צריכים עכשיו זה להתמודד רגע עם המגפה שיש כאן, ואת זה כולם מבינים שמי שיודע לעשות הכי טוב זה נפתלי בנט. וכשכל הבן אדם ייכנס לקלפי בסוף, ישאל את עצמו מי עכשיו יודע לחלץ אותנו מהמצב הזה, התשובה שלהם תהיה בנט. אבל אתה יודע, מתן, סליחה רגע, ארז, אתה יודע, מתן, שאחרי בתקופת הבחירות אנחנו כבר אמורים להיות עם, לפחות עם רגל וחצי, אם לא עם שתיים מחוץ לקורונה. אז מה צריך את בנט? מה צריך מישהו אחר שיחלץ אם אנחנו נהיה כבר מחולצים? בועז, אני מתפלל שמה שאתה אומר עכשיו זה נכון. מתפלל שבאמת עד הבחירות נהיה עם רגל וחצי, אפילו עם שתי רגליים מחוץ לקורונה. אבל המציאות מראה שזה לא הולך בכיוון הזה, כי לצערי, גם שוב לצערי, הממשלה ברשלנות פושעת לא עשתה את מה שנדרש כדי להתמודד עם המגפה. לא סגרה את נתב"ג, קיבלה החלטות משיקולים לא ענייניים ולא מקצועיים. ולכן אנחנו למרות החיסונים, ואני שוב קורא לכולם ללכת להתחסן, למרות החיסונים, אנחנו נמצאים בתחלואה הולכת ועולה, עם כמעט 5,000 מתים, 1,400. אבל זה קשור בעם, זה לא קשור בממשל, אתה יודע, זה קשור בהתנהגות העם, אתה רואה מה קורה. פה אני חולק עליך, אנחנו סומכים על העם. אנחנו לא מוכנים להפיל את האחריות על העם, אנחנו האחראים, זה הממשלה. מה הייתם עושים אחרת? בוא תגיד לי, מה הייתם עושים אחרת? לא, בועז, אלף דברים היינו עושים אחרת. לא, תן לי דוגמה, כי אני אזכיר לך את הגל הראשון ואת השני, אמר נפתלי בנט, לא סגר, לא סגר, לא סגר. עכשיו אתם אומרים, לא סגרנו את נתב"ג. בועז, בוא תתעמד לעובדות. מה שנפתלי בנט היה חלק מהממשלה כשהלכו לסגר הראשון, לא רק שהוא, ואז הוא גם עשה שם, הביא את הצבא כדי לעזור בבני ברק, הביא את הצבא כדי לעזור בדיר אל-אסד, הקים מלוניות, הביא בדיקות, היחיד שעשה משהו גם כשהיה בתוך הממשלה, ואז הוא אמר, תקשיבו, אחרי שעושים סגר צריכים שיהיה לנו אפשרות לחוות התפרצויות קטנות, אבל הממשלה לא עשתה כלום בנושא הזה, הממשלה את כל ההחלטות שהיא קיבלה, קיבלה מתוך לחצים פוליטיים, מצד בני גנץ עם ההפגנות, מצד חרדים עם פתיחת מוסדות לימוד בציבור החרדי. בסדר, גם אם הייתם בממשלה זה היו אותם לחצים, זו אותה פריטטית, אתה יודע. אם אנחנו היינו בממשלה, אם נפתלי בנט היה ראש הממשלה, הוא היה מסתכל לעם ישר בעיניים ואומר... כן, אבל בוא נדבר על מציאות, מה זה אם הוא היה ראש ממשלה? הוא לא יכול להיות ראש ממשלה, בוא נדבר על המציאות, לא אם. אנחנו מדברים על המציאות, אבל מתי? בעזרת השם הוא... רגע, בוא, אז הוא יהיה, והוא יישיר מבט אל העם, הוא יגיד חלאס... איך עם 9 מנדטים יהיה ראש ממשלנו? למה... אתה יודע שאתם לא מאמינים במה שאתם אומרים. בועז, אנחנו ודאי שאנחנו מאמינים למה שאנחנו אומרים, אנחנו לא על 9, אנחנו על יותר מזה, ואנחנו מאמינים שעוד 4-6 מנדטים אנחנו נוכל להיות אלה שמרכיבים את הממשלה הבאה, וכל אחד שנכנס לקלפי צריך לחשוב לעצמו על מי הוא סומך שיוציא אותנו מהבוץ הזה, על מי הוא סומך שיעשה 400,000 מקומות עבודה חדשים, על מי הוא סומך שיביא תוכנית, הרי תקשיב, נתניהו הוא לא אשם בזה שיש קורונה, אבל הוא בפירוש אחראי לזה שהמדינה מתנהלת כמו שהיא מתנהלת. גדעון סער, אני שואל לך, איפה הוא היה בשנה האחרונה? איפה גדעון סער היה בשנה האחרונה? הוא עשה, אני לא יודע מה הוא עשה, אבל הוא לא היה עם האחר שלנו, זה בטוח. ואף אחד לא, ממי שמתיימר להיות מנהיג, לא שם תוכנית, חוץ מנפתלי בנט, ואנשים יצטרכו לשאול את עצמם, על מי הם סומכים שיוציא אותנו מהמצב הזה. מתן, יש לי שאלה, אתה מדבר על המצב הזה הרבה, ועל המצב הגרוע שבו נמצאת המדינה. אתה יודע, שניים, שלושה פרמטרים, רק כדי להגיד לך, כדי לנסות להוציא ממך איזושהי מחמאה לממשלה וראש הממשלה. יחס חוב תוצר, אנחנו מהטובים בעולם, 73%, היורו 101%, ממוצע מדינות המפותחות 125%, ארצות הברית מעל 130%, ברבעון השלישי ירדנו הכי מעט בעולם, חוץ מדרום קוריאה, כל המדינות הרבה אחרינו. גם ברבעון השני היינו טובים, תחזית צמיחה ל-2021, אנחנו מהטובים בעולם. איזושהי מחמאה, אתה יודע, אולי רק בלשון העם אני אוסיף... משחירים כל כך את הכלכלה. אני רק אוסיף בלשון העם, רגע, רגע, מתן, בלשון העם, כל העולם כותרות שישראל הטובה ביותר. כן, איזושהי מחמאה לראש הממשלה. ארז, את כל הדברים האלה, תספר למשפחות של 5,000 מתים, שלא היו צריכים... מתן, זה פופוליזם, מתן, נשמה, זה פופוליזם, זה לא נכון, תקשיב. אתה מסתכל על רמת המקרו, תמיד יש בעל חנות פלאפל שלי, בנו איתו שסגר, ויש מתים בגלל מסיבות הקורונה מופקרות בבלפור, ובגלל מה שקורה ברחוב לוינסקי בתל אביב, וגם קצת בגלל החרדים, וגם בגלל הערבים, יש מתים במגפה הזאת, יש מתים כי היועמ"ש לא נותן לממשלה לעבוד, יש מתים כי יש ממשלה מטורללת עם חליפי שחוסם דברים. אבל משהו קצת מחמאה על הכלכלה באמת מהטובות בעולם, גם בקורונה.
הכלכלה, ברוך השם, היא הייתה מהטעות בעולם ויש לה פוטנציאל בזכות האנשים המדהימים שיש לנו פה במדינה, שאפשר לסמוך... בזכות ראש הממשלה והמדיניות שלו, מה זאת אומרת? זה בזכות וזה... רגע, אבל מתן, אי אפשר להגיד שכלכלה זה בזכות ראש הממשלה, ונגיב זה הכל, אי אפשר להגיד, בזכות האנשים. אני בראיון במונולוגים שלכם. גם וגם. מה לעשות, אתה יודע. גם וגם. זה שיחה בין חברים, מתן. שיחה בין חברים. אז מה שאני רוצה, על הכיפק, אז מה שאני רוצה להגיד, זה שנתניהו בהחלט יש לו הרבה זכויות על מה שהוא עשה בעבר. באמת, אני אומר לכם, אנחנו מלאי הערכה למה שהוא היה, ויש לו, מדינת ישראל חבה לו חום גדול על הדברים שהוא עשה. אבל לצערי, בזמן האחרון הוא פשוט לא איתנו. הוא פשוט לא איתנו, וכל ההחלטות שהוא מקבל, זה החלטות שמובילות אותנו לעברי פי פחת, למקומות שאנחנו נמצאים מהם עכשיו, וצריך להחליף אותו, זה הכל. עכשיו אני אומר לכם, לנו אין אובססיה פתולוגית מול נתניהו, אנחנו לא שונאים אותו חס ושלום, אנחנו מעריכים אותו על מה שהוא עשה, אבל אנחנו רואים נתניהו, תודה, עכשיו אתה, כאילו, צריך להתחלף. צריך להתחלף, תראה באיזה מצב המדינה נמצאת, ואנשים יודעים את זה, שמי שעכשיו יש לו, היחיד שיש לו תוכנית, זה בנט, ונתניהו שיקולים לא עניינים, לא מוכן לקבל את התוכנית שלו, ואנחנו מתחננים, אתה יודע מה, עזוב, נתניהו, קח את התוכנית של בנט, תיישם אותה, אבל חס ושלום, לא לתת לבנט קרדיט, אז הוא לא יעשה את התוכנית שלו. אתה מאמין בסקרים, מתן? אתם עובדים לפי סקרים? אנחנו, אתה יודע, סקרים זה משהו שאפשר להתבשם, לא לשתות, כמאמר שמעון פרס, זיכרונו לברכה. אבל אתה אומר, זה מראה מגמה, נכון? להתבשם. אפשר ללמוד מגמות. אז אוקיי, אז לפי הסקרים, העם עם נתניהו. אתה אמרת, כאילו, העם לא עם נתניהו, לפי הסקרים שאתה מתבשם, העם עם נתניהו. זו מדינה דמוקרטית, וזכותם של אנשים להצביע למי שהם רוצים, וזה חשוב מאוד שהמדינה הזאת תמשיך להיות דמוקרטית. אבל אנחנו מאמינים שברגע האמת, כשאנשים ייכנסו לקלפי וישאלו את עצמם, מי יכול להוציא את מדינת ישראל מהברוך הזה, יגידו לעצמם שזה נפתלי בנט, ולכן אנחנו מאמינים שאנחנו נמשיך ונעלה עד הבחירות עצמם, כי אנשים מבינים שאין אף אחד עם תוכנית, תגיד, מתן, שאלה שמאוד מעניינת אותי והרבה מצביעים אחרים, אחרי הבחירות יש שתי אפשרויות. ימינה היא לשון המוזניים, ויש לכם שתי אפשרויות. אחת, ללכת לממשלה תחת בנימין נתניהו. אפשרות שנייה, יאיר לפיד מציע לבנט רוטציה בראשות הממשלה. אבל ממשלה עם מרץ, עבודה, בלי המשותפת. אנחנו נעשה כל מה שאפשר כדי להקים ממשלה שבה נפתלי בנט יהיה ראש הממשלה, והוא זה שירכיב את הממשלה. ענית לי עכשיו שאתם הולכים לשמאל. ארז, אנחנו לא... שים לב מה שאלתי. ארז, אנחנו מסתדר... שאלתי, לא, רגע, שנייה, שאלתי, אתם לשון מוזניים. יש שתי אפשרויות, שנייה, יש שתי אפשרויות. אחת, ללכת לממשלה תחת בנימין נתניהו. השנייה, יאיר לפיד מציע לבנט רוטציה בראשות הממשלה, ואתה אומר שתעשו הכל כדי שבנט יהיה ראש ממשלה? ארז, זו שאלה היפותטית שאנחנו, אני לא מרכיב עכשיו קואליציות, אני יודע להגיד שאנחנו מפלגה ימנית, ערכית, מחפשים יהדות במדינה, מחפשים את הזהות היהודית, מחפשים ריבונות, מחפשים מערכת משפט מרוסנת, ואנחנו נפעל עם המנדטים שלנו הכי טוב כדי לעשות את הדבר הזה. במילים אחרות, מדברים ימין ולא יכולים לשבת עם שמאל, זה השורה התחתונה, כי כל מה שאמרת לא שייך לשמאל. אנחנו מפלגה ימנית, על מלא. אין פה שום דילמה, אבל אנחנו גם מתוך המפלגה הימנית ומתוך הערכים שלנו, ערכי הציונות הדתית, אנחנו מבינים שהדבר שהכי חשוב עכשיו לאנשים זה לעצור את המחלה ולהביא פרנסה לאנשים. זה המעשה הכי, אתה יודע, הכי יהודי שאפשר לדמיין עכשיו, וזה מה שאנחנו נעשה בדחיפות ראשונה במעלה, והיחיד שיש לו תוכנית לזה זה בנט. כן. אגב, ציונות דתית, אם אני חוזר שנייה למגזר, זהו, אתם כבר מפלגה של ציונות דתית, נכון? אנחנו מפלגה של כל עם ישראל, שיש בה ייצוג מכובד לציונות הדתית, ואנחנו מביאים את ערכי הציונות הדתית להנהגת המדינה. חבר הכנסת מתן כהנא, המשך בוקר טוב, רק בשורות טובות שיהיו לכולם. להתראות. בוקר טוב, תודה רבה. תודה. טוב, לא שקיבלנו תשובות ארז לחלק מהשאלות. לא מה הייתם עושים אחרת, שספרתי ככה, בדקתי, לא קיבלנו תשובה מה היינו עושים אחרת. 1001 דברים לעשות אחרת זה לא תשובה. ציונות הדתית לא הצביעה למפלגה הזאת כבר הרבה זמן. מי כמוך יודע, אתה בא מהמקומות האלה. ועוד כמה וכמה דברים שם ש... תשמע, לבוא עם סיסמה להחליף את נתניהו, שבסקרים אתה עם 10 מנדטים, אפילו 15, זה עדיין חצי. כן. מראש הממשלה, ואי אפשר להגיד שראש הממשלה אין בו אמון, כי העם הולך איתו וממשיך. צריך לשים את הדברים על השולחן, זה לא קשור עכשיו אם אתה
מצביע בית יהודי, ליכוד או מרץ. בואו צריך לשים את הדברים על השולחן. המציאות, המציאות היא שרוב עם ישראל הולך אחר ראש הממשלה בנימין נתניהו. זאת מציאות. נכון. כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, זאת המציאות. ולבוא עם סיסמה שבנט הוא המחליף, אולי, אבל הוא לא, לא, לא בקדנציה הזאת. אני אגיד לך מה מפריע לי, בועז, מפריע לי, אתה יודע, ואני מאמין שזה מפריע גם להרבה מהבוחרים שלהם והם עושים טעות. מפריע לי שלא מסוגלים להגיד שפו לראש הממשלה לכלכלה, אבל צריך לעשות עוד ועוד ועוד שהוא לא עשה. לא מסוגלים להוציא מהפה איזושהי מחמאה לראש הממשלה. אתה יודע, בכל זאת, והציבור רואה את זה, הציבור רואה את התוצאות. נגיף זה ראש הממשלה, אבל כלכלה זה כולם. הציבור רואה את התוצאות, וזה לא אמין, זה לא אמין. טוב, אנחנו נצא להפסקה קלה אחר כך, איתמר בן גביר ועוד המון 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 נושאים. מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו כאן, תוכנית הבוקר של ערוץ 20, האולפן שלנו בקריות, ארז גם איתי כאן, בוקר טוב, שוב לך גם, היה רעיון מעניין לי מתן כהנא, אבל אנחנו רוצים לעבור עכשיו לציונות הדתית. מתן כהנא אומר שהם ציונות דתית, עכשיו אנחנו נעבור לציונות הדתית, למפלגה הזאת, איתמר בן גביר, בוקר טוב. בוקר נפלא. נפלא, יפה, נפלא, אנחנו אחרי הסכם, הבית היהודי מחוץ להסכם הזה, אני כל הזמן אמרתי שיחכו לדקה 100, ככה זה ייראה. אבל זה כבר לא משנה, זו היסטוריה. מתן כהנא אומר שהם הבית של הציונות הדתית, ואתה מה? אני לא רוצה להצליח עם מתן כהנא, אבל לדעתי הוא צריך להיות מעודכן מראש המפלגה שלו, שלא מעדכן, שאומר את הדברים בצורה הכי חד משמעית. אנחנו לא ציונות דתית, ככה אומר בנט. ולא רק זה, הוא אומר גם אני עוזב את כל האג'נדות. אני עוזב את האג'נדה המשפטית, אני עוזב את האג'נדה של ארץ ישראל, אני עוזב את האג'נדה הכלכלית. עכשיו מה שמשנה זה רק קורונה. אצלנו זה אחרת, אנחנו חושבים שקורונה זה דבר חשוב, חשוב מאוד, אבל לא פחות חשוב להתעסק גם עם האג'נדה המשפטית, גם עם שוב ארץ ישראל, גם עם הצו הביטחוני שרק הולך ומדרדר. ואני חושב שההישג הגדול שלנו, מעבר לכך שאנחנו מבטיחים אי הקמתה של ממשלת שמאל, הקמת ממשלת ימין, שזה חברי מתן כהנא לא עושה, לא אומר ברעיונות, הרי הוא לא מוכן להתחייב שהם לא ישבו עם לפיד, הוא לא מוכן להתחייב שהם לא ישבו עם גדעון סער, הוא לא יהיה מוכן להתחייב שהם לא ישבו עם גנץ. אצלנו ההתנהלות היא שונה לגמרי. אנחנו רוצים ימין מלא מלא, וזה הבית היחיד של מי שרוצה ימין וציונות דתית מלא מלא. אבל איתמר, אתה יודע, בכל זאת, זה נכון שבנט אמר את זה, הוא כבר פחות מתבטא בעניין, הם יותר מתבטאים כמו ציונות דתית, אבל אם תשים לב, עד מקום 8, חוץ מאביר קרא במקום 7, כולם שם ציונות דתית. זה בעצם הבית היהודי תכלס, בלי מרכז המפלגה וכל העניינים שם. הם היו כאלה הרס גם קודם לכן ולא עשו שום דבר בשביל הציונות הדתית. נכון, נכון. אבל עדיין כפר גנים... מה השתנה? מה שונה בפרצופים? הפרצופים אותם פרצופים, האמירה אותה אמירה, אבל היית אמר כאן על הקו, לא אני צריך לשם. אני אומר לכם, אני אתן לכם דוגמה אחת, אתה יודע מה, העניין של הורדת שכר הלימוד באולפנות והישיבות. אתה יכול להסביר לי איך, הנה, כמו שאמרת וכמו שבועז אומר, וזה משלים את התשובה. הם נמצאים בכנסת כל כך הרבה שנים, הם נציגים, עם ציונות דתית, בלי ציונות דתית, יקיעו להם מפדל, לא יקיעו להם מפדל, הם סופו של דבר, לא הצליחו אפילו בדבר הכי פשוט, לדעתי הכי קרדינלי, הם לא ניסו. לציבור, נכון, הם לא ניסו. לא ניסו, נכון. הם לא ניסו בהרבה מאוד תחומים. אני שוב, אני הבוקר הזה, אין לי עניין. למה? כי יש הנחה רווחת שכיפות הסרוגות זה טמבלים, שמה שיגידו להם הם יעשו, ושאם איזה רב יגיד ככה, זה יעשו ככה, ואם רב אחר יגיד יעשו ככה. ולא לומדים מזה שבבחירות הקודמות לא עברו, בבחירות שלי, בסבב הראשון, לא עברו את אחוז החסימה, כי הציבור הדתי אמר להם לא. אז לכן, אני פחות רוצה להתעסק בהם, יותר רוצה להתעסק בנו. אני חושב שהרשימה שלנו היא רשימה מגוונת. כן, זה נכון, אנחנו אגב בלוק טכני, אבל אני חושב שזה חיבור שהוא מנצח. לא סתם נתניהו עבד כל כך על החיבור הזה, לא סתם השמאל נלחץ. שימו לב את המתקפות שיש עליי, את ה... תינוף, אני שמעתי הבוקר את יאיר לפיד. איתמר בן גביר יהיה בקואליציה? איתמר בן גביר יהיה... תודה, תודה. איתמר בן גביר יהיה בקואליציה? איתמר בן גביר, אפשר על חודו של כל? תסבירו לי, הבן אדם, ולא שאני משווה חלילה, אני אוהב ישראל, אני ציוני, אבל הבן אדם רוצה להכניס את היבה יזבק כדי שהיא תהיה בקואליציה שלו. הבן אדם רוצה לקחת את מועמדת מספר 7 במפלגת העבודה, שאומרת, החיילים שלנו הם נאצים. ושעזה זה גטו.
זה בסדר, זה בקואליציה, עם זה אין בעיה. ואני רק אומר גם, אני שם לב שיש כל מיני כאלה בליכוד שמתחילים להתייפייף ומתחילים לנוע באי נוחות. שמעתי את יריב לוין, חברי, יושב ראש הכנסת, תדעי להגיד, כן, בקואליציה, לא בקואליציה, אני לא חושב שהוא צריך להיות בקואליציה שלנו. ואני אומר לכם, מי שרוצה ימין, מי שרוצה ימין מלא מלא, מי שרוצה שלליכוד לא יהיה תירוץ ללכת אחרי זה ולחבור לגנץ או ל... לא יודע מי, צריך להצביע לציונות הדתית כדי לקבל ממשלת ימין מלאה. איתמר, איזה תפקיד אתה רוצה בקואליציה? אתה רוצה להיות שר, אתה רוצה להיות יושב ראש ועדה, חבר ועדת מינוי שופטים? לאן אתה שואף באופן אישי? ארז, ברור לך שיש לי הרבה שאיפות, אבל למדתי את הלקח מהפעם הראשונה, אתה יודע, אתה זוכר? הבטיחו לנו, וכל הכותרות היו, רוצה להיות ככה, רוצה להיות אחרת. עזוב, אני רוצה להיכנס לכנסת. אני רוצה שיהיה לנו מספיק מנדטים. אני רוצה שנהיה חזקים. אני שמעתי, הייתי בירושלים בשבת, שמעתי כל מיני אנשים, באמת עם קצת שכיחות, וואי, אתם בטוח נכנסים, עכשיו השאלה אם אני צריך להצביע למספר 9 ברשימה או 10 ברשימה. אגב, 10 ברשימה זה יצחק וסרלוף, תותח, תותח אמיתי, מנהל עמותות, לעזור בדרום תל אביב, אבל הסיפור כאן הוא סיפור אחר, אני לא רוצה שכיחות. אני אומר כל הזמן לאנשים שלנו, אנחנו צריכים לעבוד קשה, קשה מאוד בחודש וחצי הקרוב, ובאמת בעזרת השם להצליח, לנצח, מגיע את זה לעם ישראל. איך לא הצלחתם באמת להביא את הבית היהודי? היי, בוא, אז אני לא רוצה... לא שזה אלקטורל, לא שזה משהו שמשפיע, בוא נשים את הדברים על השולחן, אבל בכל זאת. אני אגיד במשפט אחד, או אולי בשניים. תראה, אני רציתי אותם. אני חשבתי שהם צריכים להיות, שהם שותפים, יש את דודי בן ציון, מותק של בחור, מי שמכיר אותו, סגן ראש המועצה המקומית. בשומרון, באמת, בעיניי, יכול להיות... לאלה הוא דאלה, בן אדם מדהים. מדהים, מדהים. מצד שני, גם צריך לומר את האמת, שאתה 0.3 בסקרים, ובמציאות אתה מביא כמה אלפי אנשים, אז צריך להיות קצת יותר פשרן במסע ומתן, ולא לרצות הכל, להיות היושב ראש, ולרצות זה, ולרצות ההוא. אגב, אני אתן לכם דוגמה עלינו. אבל אתה מסכים עם הטענה שלהם, הם טענו שסמוטריץ' רצה למחוק את הבית היהודי. שיכנסו ככה לרשימה ללא לא עם המפלגה, ואפשר להבין לא, גם לא את חגית שאומרת, מה, אני נבחרתי עכשיו להיות רבה... לא, זה לא נכון, זה לא נכון. הם כל הזמן הרי דיברו על מפלגה אחת, אז פתאום יש להם בעיה עם מפלגה אחת. הם כל הזמן דיברו, אגב, סמוטריץ', אם היה רוצה למחוק אותם, לא היה מציע לחגית משה, ואני אומר לך, בהסכם איתנו שוריין מקום לחגית משה, מקום שני. בואו, חברים, אני הייתי מציע, אתם יודעים מה? תסתכלו עליי. תסתכלו עליי, אני בא... עם לא פחות כוח מסמוטריץ'. ויכולתי לבוא לחיבור הזה ולהגיד, רגע, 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 רגע. למה שאני, במיוחד אחרי שכבר עשיתי גם חיבור עם נועם, למה שנקבל רק שתי מקומות בשישייה הראשונה? למה שלא יהיה לי עוד נציג של עוצמה ברביעייה הראשונה? לא עשיתי את זה, אתם יודעים למה? כי מבחינתי, באמת צריך לשים את האגו בצד, וזה לא איזה סיסמה שאנשים אומרים ולא מתכוונים לה. אני באמת רוצה שננצח. אני רוצה שנתקייתת בכנסת. אני רוצה שנצליח. ובשביל זה הייתי מוכן לוותר על הרבה דברים. אני חושב שבוא נגיד, גם מפלגה שמביאה כמה אלפי קולות, גם היא הייתה ראוי שהייתה מוותרת קצת, אבל זה מאחורינו, כמו שאמרת, זה כבר לא העניין. יש כאן היום לבוחר שתי אופציות, במיוחד מי שרוצה ימין, וזה אנחנו. יש את המפלגה של נפתלי בנט, שמדברת כאילו היא רוצה לקחת את הקולות של הימין, עד ששומעים את הראש שלה, את נפתלי עצמו מדבר, וגם רואים את ההיסטוריה, את כל ההיסטוריה של העשר שנים האחרונות, מבינים שכדי לקבל ממשלת ימין, צריך להצביע לציונות הדתית. איתמר, בממשלות הקודמות, אתה יודע, שעד פינוי עמונה ופינוי אופרה, הריסות הבתים באופרה והכל, בצלאל סמוטריץ' בסוף נשאר בממשלה, נשאר בקואליציה, לא הפיל את הממשלה, יש אנשים, אתה יודע, שקצת חוששים מזה שאתה תהיה זה שכן יפיל את הקואליציה, כן יעשה בעיות בכיוון הזה. אני זוכר בזמנו לפני מועד א' שאתה התחייבת שלא אתה תפיל קואליציית ימין ולא אתה תפיל ממשלת ימין. מקסימום תהיה בחוץ, אבל לא תפיל. אתה יכול לחזור על ההתחייבות הזאת? כן, לטובת כן. אלה שקצת חוששים מעניין? חד וחלק, תראה עוד פעם, בוא נגיד, נשים את הדברים על השולחן. אם מחר בבוקר. נתניהו, דבר שאני לא מאמין לו אגב, כן. אבל אם הוא מחר בבוקר
יבוא ויתחיל לעשות פינוי יישובים, ברור לכם שאני כן יפיס, ברור לכם שאני אעשה את כל מה שאני יכול, ואני מקווה שגם חברים אחרים שלי יעשו את זה, כדי למנוע דבר כזה, למנוע אסון, היה לנו מספיק התנתקויות, מספיק אוסלו, מספיק דברים כאלה. אבל לא, אם... לא מדברים על מצבי קיצון כאלה. לא, בסדר, אז אני אומר, אני מדבר עליהם, אבל אם הדברים האלה לא יהיו, אני לא אפיל את הממשלה, יש הבדל בין להיות חבר בממשלה, לבין להפיל את הממשלה, הנה אני רואה עכשיו עוד ציוט כנראה של מירי רגב, שאומרת לא נשב עם בן גביר בקואליציה, שימו לב איך השמאל מפחיד אותם. שימו לב איך זה עובד. תשימו לב, הרי לליכוד במשך כל כך הרבה שנים, תמיד היה את השמאלן התורן שיכניסו לממשלה, היינו, מה אתם רוצים? אנחנו לא יכולים לעשות את המדיניות הזאת. פעם הם הכניסו את אהוד ברק, ועד שבאנו אליהם ואמרנו מה, ואמרו לא, יש את אהוד ברק בממשלה, אנחנו לא יכולים. תגיד לי, הציוט הזה של רגב, אולי הציוט הזה של רגב מתחבר למה שיריב לוין אמר, ומתחילים לשתות לכם עם, אתה יודע, מקשית ככה, כי מבינים, הנה, לא התחברו עם הבית היהודי, זה מלא לא עזר לנו, אז בואו נתחיל לשתות אותם, אולי. אני חושב שתהיה להם בעיה, הרי אם אנחנו לא ניכנס, אין להם סיכוי לממשלה, הם מבינים את זה. אבל הם גם מצד אחד מבינים גם משהו אחר. הם מבינים שאם אנחנו בפנים, זאת צריכה להיות ממשלת ימין. ויש גורמים בליכוד שכיף להם לבוא לאולפנים, הנה, הזכרנו את מירי רגב ויריב לוין לפני זה, אני מאוד מכבד אותם. אבל כנראה שכיף להם לבוא לאולפנים, ולהגיד, ימין, ואנחנו ימין, ונעשה ככה, ונעשה אחרת, ובסוף תמיד יש את האיש-שמאל התורן, לתלות בו את האשם, למה אי אפשר לעשות מדיניות הימין? פעם זה היה אהוד ברק, אחרי זה ציפי לבני, ואני מזכיר לכם את כחלון, ואני מזכיר לכם את... מי עוד היה שם עכשיו? כל הזמן יש את האיש, את גנץ כמובן, כל הזמן יש את האיש-שמאל, שאפשר להגיד, חברים, אנחנו רוצים, אבל אנחנו לא יכולים. אם אנחנו נהיה חזקים, לא יהיה להם תירוצים. הם יצטרכו להקים ימין מלא מלא, ויכול להיות שיש שם גורמים בליכוד שזה מפחיד אותם. יכול להיות, חבר הכנסת תמר בן גביר, שיום שקט ונפלא. תודה רבה. בוקר טוב. ואת השם להתראות, כל טוב. כל טוב. טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחרי אנחנו נהיה קצת עם עדכונים על נושא הקורונה, פוליטיקה, קצת מה קורה, ויש לנו עוד המון המון דברים מעניינים. מיד. בוקר טוב ישראל, חזרנו, ואנחנו אומרים גם בוקר טוב להלל ביטון רוזן שלנו בירושלים, בוקר טוב. בוקר אור בועז, בוקר אור ארז. בוקר טוב, הלל. אז הלל, בוא נתחיל קודם כל עם עדכוני קורונה, מצבנו, איכן אנחנו עומדים הבוקר הזה? כן, אז בסוף השבוע האחרון יחסית כמות קטנה של בדיקות, כאשר אתמול ביום שבת בוצעו כ-30,000 בלבד, מה שהביא אותנו כ-2,000 מאומתים חדשים ביום. אחוז הנבדקים החיובי הוא 9.2%. יחד עם זאת אנחנו יכולים לבשר על תחלואה יחסית גבוהה בעיר ירושלים, בה יש בערך כ-100 חולים במצב קריטי, מה שבהחלט מכביד כאן על בתי החולים שמפנים את המטופלים לבתי חולים במרכז הארץ. יתרה מכך, אנחנו גם יכולים לבשר שככל הנראה מערכת החינוך תיפתח כבר מיום שלישי הקרוב על פי המתווה הבא. בערים הירוקות והצהובות, שהן סך הכל מהוות בערך כ-17% מכלל הציבור בישראל, רק 17% מאוכלוסיית ישראל נמצאת בערים כאלה, שם מערכת החינוך תיפתח עד כיתה ד' ובכיתות ד'-ב', שכן אנחנו מזכירים ש... כבר גילאי 16 כשבועיים נמצאים תחת מתווה החיסונים. בשאר הערים יהיה מתווה שאומר יום כן יום לא, לימודים רק במרחב האוויר הפתוח. איך זה יקרה בדיוק בשיא החורף? יהיה מעניין מאוד לראות את זה. המתווה הזה בעצם מנסה למנוע התפרצות תחלואה מחודשת, כפי שהיה לנו ממש אחרי הסגרים, הראשון והשני, כאשר פתחו את מערכת החינוך בועז. כן, אז בהחלט אלה נתונים שצריך לומר, עדיין לא פשוטים הנתונים האלה, וצריך עוד לראות לאן אנחנו הולכים עם הסיפור הזה.
גם בנושא של חול, הנסיעות, נדבג, יש פה עוד הרבה דברים ועניינים שצריכים עוד להגיע אליהם ולחזור לעניינים, מה שנקרא. עוד ייקח לנו קצת זמן, צריך לומר, ובואו ניקח את זה לזירה הפוליטית, הלל, מה חדש, מה מתחדש, מה צפוי לנו השבוע. אז אני יכול להגיד שהאמירה מעניינת יוצאת מכיוונו של חבר הכנסת פינדרוס מיהדות התורה, שאמר לפני זמן קצר, אם גדעון סער ירכיב את הממשלה הבאה, חד משמעית נשב באופוזיציה, שזאת אמירה שכמובן מחזקת גם את מה שאתמול אמר שמחה רוטמן באולפן ערוץ. השאלה אם הוא חתם באיזה תוכנית טלוויזיה על זה, זאת השאלה, אתה יודע, טוב. כן, לא חתם... לא קרה, אני מקווה שהוא לפחות לא מתראיין בתוכניות שמסודרות בשבת, אבל כל מה שקשור באמת גם לאמירה אתמול שמחזקת את העניין שבעצם מתהווה כאן איזשהו גוש נתניהו מעודק, גם לאחר שרשימת הציונות הדתית הכירה את זה אתמול אצלנו באולפן. חוץ מזה אנחנו יכולים להגיד שהמתיחות כרגע בין נתניהו לבין גנץ על כל מה שקרה בישיבת הממשלה ביום חמישי, כאשר מנדלבליט החליט שהוא פשוט מבטל את החלטת הממשלה לבקשתו של בני גנץ, לא מוסיפה, בטח לא להתמודדות עם נגיף הקורונה ובטח גם לא לניהול המדינה עד יום הבוחר וכנראה שגם לאחריו. כעס גדול מאוד על כך שגנץ לא מקבל את עמדת משרד הבריאות ולמעשה מקבל אצבע מאשימה על כך שבסופו של דבר כנראה מאוד שהתחלואה בישראל תחזור להיות גבוהה בגלל ההתנהלות החסרת האחריות. הלל, תגיד, קודם כל צריך להגיד פינדרוס הוא מבחורינו הטובים, חבר כנסת שמאוד תומך בהתיישבות, גם אנחנו זוכרים את ההצהרה של הרב קניאבסקי במועדים הקודמים בדבר חשיבות ארץ ישראל, ככה שבאמת יהדות התורה עשתה פה איזשהו מהלך יפה ימינה, וזה מאוד משמח כשלעצמו. אבל תגידי, לגבי גנץ, יש, הוא מסתמך על משהו, על איזה שהם אלמנטים בריאותיים, על מומחים כשהוא בא ואומר תפתחו הכל, כי הטענות נגדו ובצדק, אדוני, אתה רוצה פה אנדרלמוסיה, אתה רוצה פה בלגן, כי זה רע לנתניהו בבחירות. אני אתן הכל בשאלה, למה אתה שואל? אני שואל אם בכל זאת, אם יש משהו שאני לא יודע. אולי יש משהו שאני לא יודע, אולי יש איזה מומחים שהוא מסתמך עליהם איזה מומחים? הוא מבין במשהו בכלל. אתה יודע, אתה רואה את ההתנהלות של האיש הזה, האיש הזה לא מבין שום דבר. צריך לומר את האמת, האיש הזה זו בדיחה פוליטית. אבל... טוב, עזוב, כן, הלל. לא, גנץ חד משמעית לא מסתמך על שום מומחים, יתרה מכך אני גם יכול להגיד. שהוא כשר ביטחון מתעלם לחלוטין מערכת אמן אתמול, שאומרת חד משמעית שצפויה בישראל באמצע חודש מרץ התפרצות תחלואתית חסרת תקדים שעדיין לא הייתה במדינת ישראל. הוא כשר ביטחון פשוט מתעלם מאגף המודיעין של צה"ל. תראה מכך גם המועצה לביטחון לאומי מצטרפת להערכה הזאת, גם גורמים במשרד הבריאות מודאגים מאוד ואומרים לא מדובר פה בעניין פוליטי כלל וכלל, חבל מאוד שלא מקשיבים להערכות שלנו. אנחנו כרגע נמצאים בשעה קשה מאוד. חשוב להגיד, אנחנו עם 1,110 חולים במצב קשה. למרות זאת, גנץ נעמד על רגליו האחוריות ודורש להתחיל ולשחרר חזרה את המשק לשגרה כמעט מלאה, על פי מתווה שבכל שבועיים יהיה עוד ועוד פתיחה. ושוב אנחנו נחזור לנקודה הזאת, כנראה שיש מישהו שמבקש שכשבוע, שבועיים לפני הבחירות, אנחנו נראה כאן שוב התפרצות תחלואתית, פעם ככל הנראה יהיה מאוד קשה להתמודד איתה, ועצוב מאוד שזה המצב שהגענו אליו. כן, הלל ביטון רוזן, תודה רבה על העדכונים, המשך בוקר שקט וטוב שם בירושלים. תודה רבה גם לכם. תודה, תודה. אנחנו עוד מעט נדבר עם הרב אביעד גדות, סרן במילואים, ארגון תורת לחימה, ארז, על כל הנושא הזה של אג. אתמול תורת לחימה התייחסו גם הם לעניין הזה, וזה ארגון שבאמת פועל רבות למען חיילי צה"ל, וגם שמירה על הערכים שלנו. צריך לומר, אני מכיר לא מעט את הפעילות החשובה הזאת, שהיא נעשית המון מאחורי הקלעים. ושם דיברו על כך שהצבא מצד אחד מדבר נגד אג, מצד שני מכניס גורמים לתוך הצבא שמסייעים לאג.
זה העניין הזה, אז תעדכנו אותי בקונטרול מתי הרב אביעד גדות יהיה איתנו על הקו, ואז אנחנו נדבר איתו בעניין הזה, אבל אני חושב שבאמת, כשאתה מסתכל על הדברים האלה, אתה יודע, הצבא משתף פעולה עם ארגונים כמו שוברים שתיקה. אתה אומר בעצם, על מה אתם מתלוננים? הרי אלה ארגונים שעוזרים להחלטות העזויות האלה. אבל תשמע, ככה זה שכשקציני צבא בכירים מצד אחד, אתה יודע, עושים את ההשתלמויות שלהם דרך קרן וקסנר ומקבלים את כל אג'נדת השמאל ישר לוורידים, ומצד שני, כשכל קצין בכיר וראוי עם כיפה סרוגה ישר מנוטרל בדרך כזו או אחרת, אז הפיקוד הבכיר, אתה יודע, שומר על צבא עם עמדות מאוד מסוימות, ו... ככה זה נראה בו, זה הזוי, זה פשוט הזוי. כן, פשוט הזוי. אנחנו בהמשך נהיה עם הרב אביעד גדות מתורת לחימה, ואנחנו נדבר על העניין הזה באמת, שמצד אחד מקדמים אנשים משוברים שתיקה בתוך המערכת, בתפקידים רגישים מאוד, מצד שני באים בתלונות להג. זה לא יכול לעבוד יחד, הצבא צריך להתעורר ולהבין שגופים שפוגעים בחיילי צה"ל לא יכולים להיות שם. הבעיה היא שגם אלה שמקבלים את ההחלטות בתוך צה"ל הם אותם אנשים שפוגעים גם הם בעצמם. תפיסת עולמם פוגעת במערכת. ראינו את יאיר גולן וראינו את כל הגנרלים האחרים שמשתחררים, כן. כן, ארז, תשמע, הם מקבלים פה המון תגובות על הציונות הדתית. קצת תובנות שלך על מה שהולך להיות, לאן הציבור הזה הולך להצביע. אני אגיד לך, תראה, קודם כל, רציתי להתייחס באמת בשיחה של מתן כהנה, על בצלאל, שהוא מאשים את בצלאל. בצלאל עשה את זה אחרי שני דברים בו, אז אחרי ההתבטאויות של בנט בתקשורת, שרק הוא קובע וכולם צריכים ליישר את עוקב, ואחרי שבנט עשה את ההסכם עם גדעון סער, שהולך עם רק לא ביבי, בלי להתייעץ עם בצלאל השותף שלו. זאת אומרת, הוא גם הראה שלא רק הוא אומר את זה, אלא הוא גם מתכוון לזה, ואז בצלאל פרש, אז אי אפשר כל כך להאשים אותו בפיצול הזה. אני חושב שהציונות הדתית כן הולכת בו, אז הרבה כפר גנים, גבעת שמואל ורענן, היו שם לא מעט קולות לדעתי שהלכו לבנט, כי הוא עשה בעצם מבנה של הציונות הדתית, אותו ימין חדש שלא עבר במועד א', אבל עדיין מי שהצביע לו היו כל הלייטים בציונות הדתית, החרדלים ילכו עם בצלאל, מי שבאמצע יכול להיות שילך עם הליכוד, הציונות הדתית תתפצל פה בין שלושתם בו, אז... טוב, אז לפני שאתה תנעל אותי ואני אנעל אותך, בואו נדבר עם אלי ציפורי שלנו, על הנועל אותו. בוקר טוב, אלי ציפורי. בוקר טוב, בועז. מישהו נעל אותך בוקר טוב. בבית, או נעל אותך במשהו, אתה יודע, יש עכשיו מושגים חדשים. תשמע, אתה יודע, עם ביטויים מפיונרים כאלה ומפיוזים, אז כולנו צריכים לחשוש. יש לנו יועץ ששפתו היא שפת מפיונר. אנחנו יודעים את זה גם אתה יודע את זה מהתמלילים שלו. זו השפה הרגילה שלו, שלא יחשבו שזה איזשהו, אתה יודע, מידע. זו שפתו הרגילה של היועץ המשפטי לממשלה. מפחיד, פשוט מוביל. בן אדם שכוחני מאוד, משתמש בשיטות פשוט בריוניות כדי לנעול ראש ממשלה, זה הביטוי שלו, זה הרי מדהים. היועץ כזה כן, כבר היה... למי שלא יודע, רק נאמר שמדובר בהקלטה שנחשפה והשמיע את מנדלבליט. כן, מספר לגנץ ולכל מי שמסביבו איך הוא נועל את נתניהו, נכון? בהחלטות שלו ובהודעות שהוא מוציא החוצה. תגיד, יש פה גם עניין של... זה גם ניגוד עניינים, לא? מה פתאום היועץ צריך להיכנס בכלל לפינות כאלה? כל תפקידו, עם נתניהו, זאת יודעת, כל ההחלטות שלו נוגעות לנתניהו, נגועות בניגודי עניינים, כולל המשפט שלו, כולל המימון שלו, כולל העניין הזה. אתה יודע, זה שהוא מנפק חוות דעת, שאתמול שמעתי בכלל מאמיר אוחנה, שהוא לא ראה אותה ואף אחד לא ראה אותה, שנועלת, כלומר, לבקשתו של גנץ, את ראש הממשלה, זה כשלעצמו ניגוד עניינים. בן אדם יושב שם, פקיד בכיר, למעשה האיש הכי חזק במדינה, עם הכוח האנטי-דמוקרטי. ומה הוא עושה? מטרפד החלטות של דרג נכבר, של ראש ממשלה, בנושא מאוד מאוד קריטי ומשמעותי, בנושא הקורונה. ואתה יודע, ואיש לא פוצה פה, זה מדהים, פעם אחר פעם הוא נתפס באמירות בעייתיות, זה לא בעייתיות.
אמירות כאלה היו מובילות כל יועץ החוצה, אבל רק בגלל הכוח שיש לו, בניגוד לעניינים שיש לו, הוא ממשיך הלאה בריצה, אתה יודע, בריצת עמוק הזה, להדיח את נתניהו בכל מחיר. זה פשוט הפיכה, מה שנעשה פה כבר ארבע מערכות בחירות, זה ניסיון הפיכה שלטונית ושתי מפלגות, מפלגת הפרקליטות ומפלגת התשקורת יחד איתה. תשקורת שותפה לכל העניין הזה, היא מדבררת אותו, היא מגנה עליו. ראית איך הם הפכו את החלטת בית הדין לאג על נתניהו? פחות אני רואה את כל הדוברים של מערכת המשפט, כן, נתניהו אמר שמערכת המשפט עצמאית, אז הנה, הוא תוקף אותה כל הזמן. הכל, הכל, הכל זה אנטי נתניהו, והמטרה היא ברורה ואחת. מערכת הבחירות הזאת היא בשיאה, כמובן, היא שוב, שוב תמחיש את המאבק של מערכת המשפט בנתניהו, בהדחת נתניהו, הסיוט הכי גדול שלהם, של המערכת הזאת, ששלטון הימין יעלה, הם ימנעו את זה בכל מחיר עד לבחירות, ינסו למנוע עד לבחירות. אפשר להגיד שלפחות עניינית כרגע היועץ המשפטי ומערכת המשפט בעצם עובדים עניינית, אני לא אומר משתפים פעולה באמת או מתואמים, אבל עובדים עניינית עם גדעון סער ושאר מפלגות השמאל. בוודאי שהם עובדים, הם עבדו כך לאורך כל שלושת מערכת הבחירות, הם תאימו שימועים ותאימו הוצאת כתבי אישום כשזה מתאים לשמאל, הם יעבדו גם, הם עובדים כבר, ויעבדו גם במערכת הבחירות, הם עושים את זה יד ביד. אתה יודע, גם בבית משפט, גם בבגץ, עם מי הם עובדים? עם ארגוני שמאל, כמו התנועה לאיכות השלטון, התנועה לערס הדמוקרטיה, אני אקרא, לכיבוש השלטון. הם עובדים יד ביד עם ארגוני שמאל ומפלגות שמאל. זה עוד סניף, עוד מפלגה במאבק של הבחירות האלה, וזה עצוב, זה עצוב שבמדינה דמוקרטית, מערכת שלא נבחרת בכלל, שתי מערכות שלא נבחרות בכלל, גם בתשקורת וגם בפרקליטות, משתתפות פעילות, הם גורמים פעילים במערכת הבחירות. עצוב, אבל זה מה שיש במדינת ישראל. כתבת? כן, אלה. כן. צריך להגיד גם שאנחנו, אתה יודע, לפני פרשת משפטים, בשבת הקרובה, ואנחנו בעצם ביום השנה לפרשת משפטים בושה של שירה מפתח תקווה. אגב, בועז... אגב, קשה לי להגיד את המשפט, פרשת משפטים ובושה, כן, ביחד, נכון, אתה יודע, נכון, אבל כן. נכון, אבל אגב... בושה זה היועמ"ש, כן. לא הפרשה, כן. בועז ואלי, לא רבים יודעים, אבל לטענת שירה, היא ובעלה פגשו את היועץ המשפטי מדי שבת ברחוב, אתה יודע, כשהלכו לבית הכנסת, ומספר חודשים לפני המפגש המדובר, בעלה אומר ליועץ המשפטי שבת שלום, הוא מברך אותו בחזרה בשבת שלום כמו תמיד, והיא אומרת לו, אל תגיד לו שבת שלום, לבעלה, אל תגיד לו שבת שלום. והיועץ המשפטי כזה מסתכל, והם ממשיכים ללכת מאותה שבת, בעלה לא אמר ליועץ המשפטי כן, שבת שלום, את הסיפור. ולאחר מכן, אחרי כמה חודשים הוא כנראה נקם, זה לפי טענת שירה. מדובר פה באמת, אתה יודע, גם בסוג של אופי נקמני. הוא נעל אותה, הוא נעל אותה. אופי נקמני, כאילו... כן. זה לא סתם, זה בקשור לה... זה מנדלבליט, הוא איש נקמן מאוד וכוחני, ואני לא מאמין למילה אחת שיוצאת מפיו של היועץ המשפטי. באמת, אני לא מאמין למילה אחת, גם במקרה הזה של שירה. אתה לא היית מעורב, הוא אומר, איך אתה לא היית מעורב? שלחת מאבטח שלך לעצור אותה, לקרוא לנהל את משטרה, לעצור אישה בשבת. על מה, על חצי משפט. אם היית רוצה, זה לא, האירוע הזה לא היה מתקיים. גם הפעולה בכלל, שהוא עשה, אלי, היא עבירה על ההלכה. בואו נשים גם הפעולה הזאת להגיד למאבטח, לתת לו הוראה ללכת ולעשות ולבצע, זה גם עבירה על ההלכה, בן אדם... נכון, כן, צריך לומר גם את הדברים האלה. של אשתו, גם במקרה השני של אשתו, הוא היה מעורב, זה ברור. זה יועץ שלא בוחל בשום דבר. מה שהוא עושה לאנשים מסוימים, הוא לא עושה לאנשים אחרים, זה דין אחד למנדלבליט ודין אחד לאחרים. כבר למדנו שהמערכת המשפטית, אתה יודע, היא מסוג של בני האלים. היא לא כפופה לחוק, היא לא כפופה לשום דבר, היא כפופה רק לעצמה ולגחמות שלה. חבל.
כן, כתבת אלי שליאת בן ארי שוב משקרת, אני קורא מהפוסט שלך לבית המשפט, כתבה שבן כספי תעיד פעם אחת וכו' וכו'. תעשה לנו סדר? כן, בנוגע לבן כספי, כל העניין הזה מוזר. לא די בכך ששני חוקרי משטרה בכירים חקרו אותו, אבי משולם בראשם, שהיה מעורב, הוא היה מפקד ישיר של אבי רוטנברג, שמנהל עדיין לדעתי רומן עם ג'ודיניר מוזס. לא ייתכן ששני החוקרים לא ידעו על נעלי הפעלת עיתונאים. זה דבר אחד. דבר שני, היה ידוע שבן כספי בא כמה פעמים למשטרה. עכשיו היא אומרת בתגובתה לבית המשפט, ליאת בן ארי, הפרקליטות אומרת, הייתה רק עדות אחת, אבל זה לא מסתדר עם העדות של בן כספי בתוכנית הרדיו שלו. הוא אמר, הייתי שם איזה שלוש פעמים. תראה, אני אגיד את זה בצורה זהירה. הם מסרו שני קטעים בודדים מתוך שלוש עדויות לפי עדות. ממש שני קטעים קצרים, זה נמצא במסמכים של פרקליטי נתניהו. ומתוך השני קטעים האלה, אני יודע, זה עשר שורות, מחקו שני משפטים בקטע הראשון, ובקטע השני מילה אחת. למה בן ארי צריכה למחוק מילה אחת, מילה אחת בקטע מסוים, ולהגיד שזה לא רלוונטי? לא, זה מאוד רלוונטי. אני רוצה להגיד לך, בועז, אנשים הצליחו לקלף את זה באמצעות תוכנת פוטושופ, כלומר להסיר, הם לא היו זהירים, גם את שני המשפטים השחורים, וגם את המילה השחורה, זה מאוד רלוונטי. מאוד רלוונטי לעדות, ומאוד רלוונטי... אם זה לא היה רלוונטי, היא לא הייתה משחירה אותם. נכון, אז לא, היא משחירה אותו, כי היא אומרת, בכלל לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. אם זה לא רלוונטי, לכן אני אומר, לא צריך להשחיר. אבל למה אתה פחד? תסירי את כל השחרות מזה של היועץ, תסירי את כל השחרות מכל העדויות של בן כספי, תני את כל החומרים. למה אתם מסתירים פעם אחר פעם? אלי ציפורי, תודה רבה לך, כרגיל מעניין, תודה רבה לך ובוקר טוב. תודה רבה. ארז, אנחנו נצא להפסקה, מבזק חדשות, ונשוב אחר כך לשעה השנייה. אל תגיד שלא היה מעניין. מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין. אז עוד מעט, עוד כמה שניות אנחנו נצא להפסקה, לפני זה קצת התגובות שלכם. ענת שבועול שמיר כותבת, לא רק מצלמות, גם אנשי ימין חייבים להשגיח בספירה, אתה יודע, מדברים כבר על הקלפיות, מירי גורי, מצלמות בקלפי, יש פה נושא שלא דיברנו עליו, אבל מדברים על כך, כולם חוששים מהגניבת קולות. אז אחר כך אנחנו נדבר גם על הדברים האלה, הפסקה, מבזק וחוזרים. חזרנו, בוקר טוב ישראל, כאן בערוץ 20, ארץ הדוק, התייחסות לך למה שהגולשים כתבו, קודם כל מצלמות בקלפי, כל הדברים האלה מסביב, מה אתה חושב שצריך להיות? כן, תשמע, ראינו את חבר כנסת עמית הלוי, נכון? בשבוע שעבר, זיופים הנושא הזה, על כל נושא הזיופים. בואו נקווה שהפעם יהיו מספיק משקיפים, גם מהצד הימני. אני חושב שללא ספק היו זיופים משמעותיים במועד א', גם במועדים האחרים. אתה יודע, לא סתם השמאל סירב לשים מצלמות בקלפיות. מצלמות זה דבר, אתה יודע, נורא הגיוני שיהיו מצלמות בקלפיות כדי שיהיה אפשר לראות מה קרה. לא סתם מי שיש לו מה להסתיר מסרב לזה. צריך, זה דבר מאוד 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 חשוב. טוב, אנחנו ניגע בזה בהמשך, אבל אנחנו רוצים לחזור להחלטה הזאת של בית הדין בהאג, שורת הדין הגיבו על כך בחריפות. נמצאת איתנו על הקו עורך דין ניצנה דרשן לייטנר משורת הדין. בוקר טוב לך. בוקר טוב, בועז. אז אתם מתריעים מזה כמה שנים על כך שבסוף בית הדין שמה יפתח בחקירה. בהחלט, מ-2015. מהרגע שהרשות הפלסטינית הפכה את עצמה למדינה משליפה באום והתקבלה כחברה בבית הדין והתחילה להגיש ראיות כנגד מדינת ישראל בגין פשעי מלחמה, אנחנו ידענו שזה הולך לכיוון הזה, ובית הדין שלא יעשה לפתוח בחקירה נגד ישראל, כי אחרי הכל הסכסוך הישראלי-פלסטיני זה הדבר הכי אפסי שיש, ילך בדרך הזאת. והנה אנחנו רואים שהתובעת הראשית, קטו בן סודה, החליטה שיש מקום ויש ראיות
ויש עניין לפתוח בחקירה נגד מדינת ישראל בגין שתי טענות, וכל שאתה צריכה זה את הגושפנקה של בית המשפט עצמו, של השופטים, שיש לה אכן סמכות לעשות זאת, ובהחלטה של רוב 2-1, בית הדין החליט שיש סמכות. שורת הדין פעלה בנושא הזה כבר למעלה מחמש שנים. אנחנו הגשנו תביעות נגד החמאס, נגד הרשות הפלסטינית, נגד אש"ף, בגין פשעי מלחמה, כי בסוף אנחנו יודעים בדיוק מפשעי המלחמה כאן. וגם בנושא של ההתנחלויות, שזה הנושא הקשה בעיניי. באנו ואמרנו שמדינת ישראל היא לא המדינה היחידה שיש נגדה טענות של כיבוש שטחים, יש את טורקיה שכובשת בצפון קפריסין, ובוא נראה אם בית הדין מוכן לדון בעניינים אחרים, גם לא רק דווקא נגד ישראל, והגשנו תביעות נגד טורקיה על כיבוש צפון קפריסין. אנחנו רואים בסוף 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 שבית המשפט הוא לחלוטין אנטי ישראל, ממש אנטישמי, וההחלטות שלו הן פוסלות כל דבר אחר למעט ישראל. תגידי, ניצנה, קודם כל, אני מבין שהשופט שכן התנגד להחלטה הזאת הוא נשיא בית הדין, ואותה תובעת ידועה לשמצה, אני אגיד, עומדת לפרוש עכשיו, ולא קיבלו החלטה להגיש תביעה נגד ישראל, אלא או לעצור אנשים, אלא בסך הכל העבירו החלטה שזה אפשרי. האם העזיבה המתוכננת שלה בקרוב הולכת לשנות משהו? אנחנו יודעים כבר מי מועמדים להחליף אותה, אני מניח גם שמדינות מסוימות אוהדות את ישראל נלחמות כדי שיהיה טובה יותר נורמלי בבית הדין הזה? נכון, אז כל הדברים הללו באמת יכולים לחבור, אולי לסיכוי להטות את הכף לטובת ישראל, אם כי רק ימים יגידו. בעיקרון, הטובת הזאת היא במשך חמש שנים, מ-2015, לא פתחה בחקירה נגד ישראל. היא דחתה את זה עד לרגע האחרון, עד לשנה שבו היא יוזבת, ובה היא יוזבת. בהנחה שאתה יודע, אם היא מתאבק בקטם, זה לא יהיה לאורך זמן. אז היא החליטה לחקור והיא פורשת. מי שיבוא במקומה שאנחנו לא יודעים עדיין מי הוא, ככל הנראה ילך בתו שלה, כי זה מוסדי, זה לא נתון גחמת לב של תובע זה או אחר. וכמו שתגיד כאן, הפרקליטות תחת שי ניצן החליטה לפתוח בחקירה, וכשיבוא המחליף שלו, אז הסגרו את התיק. זה לא עובד ככה. דבר שני, עם המדינות, אז בוודאי, בוודאי, תראה, שבע מדינות באו לבית הדין ואמרו שאין לו סמכות לדון. והמדינות האלה יעמדו על כך שבית הדין לא יפתח בחקירה, למרות ההחלטה של השופטים. למדינות האלה צפויות להצטרף מדינות נוספות שעד עכשיו ישבו על הגדר ואמרו אולי בית הדין יסוף שאין סמכות ואין לנו מקום להתערב. מדינת ישראל היא מדינה חזקה, יש לנו ידידות ברחבי אירופה. גם ארצות הברית שאני חושבת שיורה לעצמה ברגל, כי ברגע שפתחו בחקירה נגד ארצות הברית קם הנשיא טראמפ ומזכיר המדינה פומפאו, והחלו להפעיל סנקציות כנגד בית הדין, ואסרו את כניסתם של עובדי בית הדין ושופטי בית הדין לארצות הברית, והטילו חרמות על הנכסים שלהם וכדומה. הם פתחו במלחמה נגד בית הדין. בא ביידן עכשיו, ובשביל להראות שהוא לא ממשיך דרכו של טראמפ, וכחלק מהמדיניות שלו להפוך ולשנות את כל מה שטראמפ עשה, בא והפשיר את הסנקציות האלה. בא והודיע שהוא לא יחרים את בית הדין, ומדובר בהחלטה שטובעת וחוקרת את החיילים שלו, את חיילי צבא ארצות הברית. אז אם עכשיו הוא רואה שבית הדין גם תוקף את ישראל, אני יכול להיות שהוא יחשוב פעמיים ולא יסיר את הסנקציות. כן. אז אם תהיה לצידנו ארצות הברית ויהיו לצידנו מדינות נוספות, יכול להיות שיהיה בכך בשביל להשפיע על בית הדין, אבל אי אפשר להטיל רק על זה ולצפות למזל, ולכן שורת הדין ממשיכה לפעול, כי הזירה המשפטית חייבת להיות מטופלת גם כן. מדינת ישראל לא תצטרף לבית הדין. מדינת ישראל לא מוכנה להיכנס לגובה הראיות הזה, שהיא יודעת שהיא תתקרף שמה. ולכן ארגונים כמו שורת הדין יכולים להציג את האינטרסים הישראלים בזירה המשפטית.
צריך גם להגיד שארצות הברית, נדמה לי שהיא לא חברה בבית הדין הזה, נכון? היא רק פועלת מבחוץ. מי שחברות זה בעיקר מדינות אירופה ו... אז למה אנחנו צריכים לך לתת לגיטימציה לבית הדין הזה, ניצנה? למה אנחנו בכלל צריכים... למה אנחנו בכלל צריכים לתת לגיטימציה לארגון הזה? למה אנחנו צריכים לעבוד בו? למה אנחנו צריכים לפנות אליו בתביעות? כי אנחנו לא פונים אליו, לא. תראה, מלכתחילה הדרישה היא שבית הדין לא יתערב בדבר הזה. לא יתערב. אבל אי אפשר להתעלם מזה, משום שאם הוא יפתח בחקירה, הוא יתחיל לחקור חיילי צה"ל. לא, אבל אני לא מדבר על זה, אני לא מדבר על זה, ניצנה. גם אתם מגישים תביעות לבית הדין הפלילי בהאג. נכון, נכון, תביעות. לא. אז אבל... אני שואל, לא, אני רוצה רגע, לא, אני שואל שאלה של אחד שלא מבין, בסדר? שאלה של אזרח תמים. האם לא יותר פשוט, או האם אפשרי, נקרא לזה כך, להגיש למשל נגד חמאס תביעות כאן בישראל, ובישראל גם יכולים לחלט כספים, הרי יש כל הזמן העברות כספים לשם. השאלה אם אנחנו אוהבים את האג. אבל לא מדובר בתביעות אזרחיות, ולא מדובר בעונשים כספיים. מדובר בפשעים בינלאומיים, שהאנד גול שלה, שהסוף של הדברים הללו זה מאסר. זה מאסר עולם בדרך כלל, זה צעדים פליליים שננקטים כנגד אלה שמבצעים את הפשעים האלה. אז נכון, חמאס עכשיו, למרות שהוא מועמד לדין, מוחא כפיים להחלטה. ממש, כי הוא יודע שבית הדין לא יעשה לו שום דבר. אף אחד לא יגיע לעזה, אף אחד לא ייכנס לעזה, אף אחד לא יעצור את יחיא סינואר, אף אחד לא יפעל נגד חאלד משעל ויעמיד אותם לדין, וגם אם יניח יעמיד אותם לדין בהיעדר, אף אחד לא יבוא ויכנס לבית הכלא. כנגד ישראל, החלטה שכזו היא הרת אסון. בוודאי, אתה לא יכול לצאת מהארץ, חיה לא יכול לצאת מהארץ בכלל. בדיוק, בדיוק. יש לבית הדין ולחברות המדינות בו, אפשרות לפעול כנגד ישראל, אפשרות לפעול כנגד קציני צה"ל. בגלל זה ההחלטה הזאת היא מאוד מאוד מסוכנת, בשביל זה אסור להשאיר אותה על כנה. אז אנחנו בשורת הדין באים ואומרים, זה לא מספיק. בית הדין רוצה לדון את ישראל, הוא רוצה לדון את החמאס, ומה עם הרשות הפלסטינית? ואני לא סתם אומרת את זה. לא בשביל שבוא נעמיד והוא נעשה שוויון בין הצדדים, לא, ממש לא. הרשות הפלסטינית היא זו שהכניסה את בית הדין לתוך המחלוקת הזאת. היא זו שפנתה לבית הדין, היא זו שדורשת ממנו לחקור, והנה אנחנו רואים שהרשות הפלסטינית חסינה. בית הדין לא נוגע בה. בית הדין בהחלטה שלו אומר, אני אחקור את חמאס, אני אחקור את ישראל, אני לא אחקור את הרשות הפלסטינית. למה? למה? הרשות הפלסטינית היא הפעילה טרור מ-2002, מיום הקמתו של בית הדין, כל האינטיפאדה, כל פיגועי ההתאבדות, התסכינים ובקבוקי התבערה והרציחות, כל אלה זה הרשות הפלסטינית. כבר הוכרה. בארצות הברית יש הכרעה כזו, בישראל יש הכרעה כזו, למה לא לדון אותה? וגם עכשיו, היא לא נקייה. היא משלמת כספים לאסירים שיושבים בבתי הכלא. היא משלמת כספים למשפחות של מחבלים מתאבדים. היא מממנת טרור, היא מעודדת טרור. זה פשע נגד האנושות. איך היא לא נחקרת על ידי בית הדין? אז המטרה שלנו, בדיוק, אז המטרה שלנו זה פשוט להפוך את הקערה על פיה, כלומר להכניס את הרשות הפלסטינית לתוך המבולקה הזאת, שאולי אז בית הדין נגיד, אוקיי, אני לא נכנס לזה. כן, אגב, איך הם מגיבים שם לטענות המשפטיות שלנו, שבסך הכל אומרות שהרי על פי הדין הבינלאומי אנחנו יודעים שאין כיבוש. אנחנו יודעים שאין כיבוש לעצמנו, אבל גם על פי הדין הבינלאומי אין כיבוש, כי לא כבשנו כלום, כי השטח הזה לא היה שייך לכלום. גם ירדן ויתרה על סוג של בעלות עליו שלכאורה כן הייתה. וזה באמת על פי הדין הבינלאומי היבש. איך הם מגיבים לטענות האלה, והאם העלינו בפניהם את הטענות האלה בכלל? בוודאי, הם מתעלמים או הם סותרים את זה? הם פשוט מתעלמים מכך, הם דוחים את הטענות, כלומר, מעלים אותם, הם דוחים את הטענות האלה. הם טוענים שהרשות הפלסטינית עכשיו היא מדינה. היא קיבלה מעמד של מדינה משקיפה באום, יש לה נציגויות שונות במדינות שחברות בבית הדין, והיא מדינה. נכון, היא זה סותר את כל כללי המשפט הבינלאומי. כי מה זה המדינה? מדינה צריכה להיות עם קווי גבול ברורים. איפה עובר הגבול של הרשות הפלסטינית? מה זה מזרח כן. ירושלים?
מה זה רמת הגולן? רמת הגולן זה שטח של הרשות הפלסטינית, גם הם טוענים שהשטח הזה כבוש. מזרח ירושלים, איזה שכונות? עזה? האם עזה גם נחשבת לרשות הפלסטינית? זה מטורף לגמרי. אבל הם מתעלמים, מכל כללי המשפט הבינלאומי, שגם כן אומרים, זה צריך להיות משלט על אוכלוסייה קבועה. איזו אוכלוסייה קבועה יש בשטחים הללו? איך אפשר להתייחס בכלל לישות של הרשות הפלסטינית כמדינה? אבל הם, מבחינתם, שמים פז על כל הטענות האלה שהועלו על ידי היועץ המשפטי לממשלה. שהועלו על ידי מדינות שהצטרפו לעמדה הישראלית. הועלו על ידי שורה של אולי 40 מומחים למשפט בינלאומי וארגוני זכויות אדם, והם כולם נדחו. כן, טוב, נסיים עורך דין ניצן הדרשן לייטנר עם התגובה של שולה חדד, שכותבת כאן שורת הדין עושה עבודה מצוינת. אז תודה רבה לך. עבודת קודש. כן, תודה רבה. בשורות טובות, שנדבר על דברים יותר כיפים, צריך לומר. תודה רבה. תודה, בוקר טוב, אנחנו נצא להפסקון קצרה, מיד נשוב. חזרנו חברים לבוקר טוב ישראל כאן בערוץ 20, אני בינתיים מחפש באפליקציה, ארז, את התעודה הירוקה שלי. אני שבוע עבר מאז החיסון השני. כן, יפה, אני כמעט שבועיים. זה כמעט שבועיים. תתחסנו, לכו להתחסן. ירוק על מלא אתה, מה שנקרא. ירוק על מלא. אני רק בערך. טוב. לכו להתחסן, בוא. מירוק לירוק, אתה יודע, המדים של צהל, הרב אביעד גדות, סרן במילואים, תורת לחימה, בוקר טוב. בוקר טוב, שבוע טוב. שבוע טוב, אז תשמע, אתמול אתם מוציאים הודעה שקשה שלא להתחבר אליה. מה אתם, איך אתם בצהל מלינים על בית הדין בהאג, כאשר אתם מקדמים בתוך תוכם את מי שבעצם מספק בשר לכל הסיפור הזה בהאג? חד משמעית. תראה, אנחנו שמחים שלפחות כל הממשלה מקצה לקצה גינתה את החלטת בית הדין האנטישמי, צריך לומר, בהאג. שכל מטרתו זה בעצם רדיפת ישראל ורדיפת צהל באופן מוטה ובוטה. אבל צריך לומר, ההתנהלות שלנו פנימה, שלנו, אני מתכוון למדינת ישראל, למערכת המשפט, למערכת המשפט של הצבא, גם הפצ"ר, זה רק מגבירה את האנטישמיות. אנחנו רואים את ההתנהלות גם בנושא הוראות הפתיחה באש, אנחנו רואים את ההתנהלות גם בנושא הריסת בתי מחבלים, כשאתה הולך על ביצים ונזר ללכת בין הטיפות, רק כדי שלא יגידו, תוך פגיעה בביטחון ישראל ופגיעה בחיילי צה"ל, אז ברור שכולם יצביעו עליך ויגידו שאתה גנב ושאתה כובש, וההתנהלות הזאת היא בעצם זאת שמגבירה את האנטישמיות. אבל אנחנו באמת נגענו בנקודה אחרת, שהיא אותה כניסה של גורמים כמו קרנות ומכונים ופעילי שמאל קיצוני לתוך צה"ל, כאשר ביד אחת הם מלשינים על מדינת ישראל, וכמובן מכפישים את לוחמי צה"ל ואת מדינת ישראל בעולם, בכלל, ובבית הדין האנטישמי בהאג, וביד שנייה הם מגיעים לשרת המילואים, כאילו אין להם שום חשבון עם צה"ל, ואפילו מקודמים במילואים. אנחנו מדברים כדוגמה על ניר כהן, שקודם מדרגת סרן לדרגת רב סרן, הוא היה דובר של שוברים שתיקה, וזה דבר שהוא כמובן אבסורד נוראי, שהצבא חייב לתת עליו את הדעת. קודם לתפקיד אפילו רגיש, צריך לומר. כן, תפקיד באגף המבצעים, קצין אג"ם חטיבה. תשמע, אני דיברתי עם קצין בכיר באגף המבצעים, במילואים, הוא אמר לי, במלחמה הבאה אני לא יכול להעביר למיר כהן ידיעות מודיעיניות ואופרטיביות מבצעיות. אני מזכיר לך שהרמטכ"ל כוכבי הודיע שבמלחמה הבאה, שבה כנראה יפלו עלינו פה מאות אלפי טילים, יושם דגש מצד צה"ל על הרג והרס רב, בצד השני, כמובן. אנחנו נמתין לאישור של ניר כהן וחבריו, כדי שיאפשרו לנו לבצע את מלאכתנו במלחמה הבאה. האם ניר כהן לא ילשין, או כן ילשין, על חבריו לנשק במבצע הבא? זה אבסורד וזה לא ייתכן. אני מכיר באופן אישי קצינים מימין, קציני מילואים מימין, שהודחו או ששמו להם רגליים, גם קצינים סבירים אגב, בגלל התבטאויות שונות כאזרחים, ופעיל של שוברים שתיקה נמצא בתוך הצבא, זה דבר שלא ייתכן. זה ארגון שכל מהותו זה על שנות ושקרים על צה"ל. אתם יכולים לקרוא את הכתבה המצוינת של יפעת ארליך,
על התביעה של של אנשי מילואים נגד פעיל בשוברים שתיקה על סף 2.5 מיליון שקל. כן. איפה הצבא בסיפור? ראינו... איפה רמטכ"ל? ראינו את כל, אתה יודע, את הלאום על קצינים דתיים שמכניסים לאיזושהי פקודה, איזשהו סעיף, איזשהו פסוק מהתנך. אבל בוא תגיד לי רגע, פרקטית, איך אפשר להילחם בתופעה הזאת? האם באמת עידוד חברים לצוות, חברים לטנק, שהיו עם אותם אנשים משוברים שתיקה, עידודם להגיש תביעות אזרחיות, תביעות נזיקין, זה אולי כלי נכון להתמודד עם הארגונים האלה שמכפישים אותנו כל כך? תראה, זה אחד הכלים. אני מאוד מאוד חשוב ש... כי זה כלי שלא נעשה בו שימוש עד היום, צריך להגיד. נכון, תראה, צריך לא לפחד, צריך לא לחשוש, צריך להטיף את הדברים בכלים הקיימים. אנשים בשטח שפוגשים את אותם פעילי שמאל לא יכולים לחיות באיזושהי אשליה שהם יעשו הפרדה בין הפעילות שלהם במילואים לבין הפעילות הפוליטית שלהם, כאשר כל המהות של הפעילות שלהם היא על שונות ושקרים על חיילי צה"ל. אבל יש פה גם אחריות מערכתית, ופה צריך להגיע הלחץ הציבורי. קח לדוגמה את שר החינוך, יואב גלנט, שהוא אלוף במילואים ואיש ראוי, ובאמת עשה מעשה חשוב אותי, את יש דין ושומרים שתיקה ממערכת החינוך, מלהרצות שם. איפה אותם אלופים במילואים וקצינים בכירים בסדיר, כאשר מדובר על פעילות בתוך צה"ל עצמו? איפה אנשי הציבור מימין, קח את מפלגת השלטון בליכוד, כאשר הדבר הזה קורה מתחת לאף של כולנו? ומערכה שלמה שכולם חייבים להיות מעורבים בה, גם אנשים בשטח, גם אנשי המילואים, לא לשתוק, אנחנו צריכים לשבור שתיקה במובן הזה, וגם אחריות מערכתית של אנשי הציבור, וכמובן בראש ובראשונה של הרמטכ"ל אביב כוכבי. כן. קוראים לזה משילות, אתה יודע, אנחנו לא יודעים למשול. כל פעם שאנחנו מנסים להוציא איזשהו גורם עוין, בין אם זה מהצבא או ממערכת החינוך או מכל מקום אחר, אז ישר השמאל צועק גוואלד ואנחנו נרתעים וזזים אחורה, וזה חוסר משילות. אנחנו צריכים לדעת למשול. אבל תגיד, אני רוצה להחזיר אותך רגע לבית הדין בהאג, ואחת הטענות, אתה יודע, של השמאל לפחות, זה ש... בית הדין בהאג לא שופט מדינות שיש בהן מערכת משפט טובה וחזקה, כי הוא אומר, היא צריכה לטפל, ובמקומות שאין את זה, אז הוא נכנס. והנה הטיעון שלנו זה שיש לנו מערכת משפט חזקה, ונזכרת בזה כי דיברת על הפצר והכל, אבל אנחנו רואים שהם לא שמים על זה, הם סתם אנטישמים, הם לא שמים על שום חוק ושום אלמנט שעובד לטובתנו. זה לא מעניין אותם. חד משמעית, זה מה שאמרתי בתחילת השיחה, שהאקטיביזם השיפוטי או המשפטי במדינת ישראל בא לאופן באופן הכי בוטה והכי פוגעני כלפינו, כלפי האנשים בשטח, כלפי החיילים. תשמע, אני גר ביישוב קדומים, כולם זוכרים את המקרה שהיה פה בצומת למטה של לוחם בסיירת גולני, שמחבל זורק עליו בקבוק תבערה והוא חושש להגיב. אין דברים כאלה בכל העולם. והחשש הזה בעצם מהפצר, המערכת המשפטית בכלל, וההתנהלות גם של בג"ץ בנושא הרס בתי מחבלים, וממש פילים בקנה של חיילי צה"ל. אנחנו גם אוכלים את הדגים המסריחים, וגם מגורשים מהעיר, וסובלים. אז בואו לפחות נתנהל כמו צבא נורמלי, כמו מדינה בריאה, עם יחס נורמלי ללוחמים שלה, ולפחות נגן על עצמנו ונייצר ביטחון בצורה הכי פשוטה. אגב, כשאנחנו נהיה חזקים עם עמדה ברורה, אני בטוח שגם האנטישמיות יותר. כן, אתה יודע, אבל זה מגיע להרבה מקומות. אני נזכר עכשיו גם בהתייחסות שלכם, שאתם בזמנו, אם אני לא טועה, לפני כמה שבועות או שבועיים, שלושה, לסוגיית החמץ, ואז דיברתם על כך שגם בקרן לישראל חדשה מנסים גם לדחוף את החמץ לתוך צה"ל בפסח. בוא תעשה לנו קצת סדר גם בעניין הזה. תראה, אותם ארגוני הקרן החדשה בעיקר, אבל לא רק, אבל בעיקר, הם בעצם פועלים בשתי דרכים. כמו שאמרה פה מנכ"לית הקרן, וחשף את זה עיתונאי שי פרידמן, באופן ברור, הם אומרים, מטרתנו בכל הנושא של הזהות היהודית, בכל הנושא של דת המדינה, לפורר. ואתה רואה את זה ממש בחוש, הנה ארגון עדאלה, לצורך העניין, אותו ארגון שעתר נגד צלפי צה"ל, שבעזה שצריכו לחסל 100 ומשהו מחבלים במהומות שכולם זוכרים, של 2018-2019, המהומות על הגדר,
שם צהל פעל באופן ראוי. אותו ארגון עדאלה, בדיוק באותה תקופה, עתר גם נגד מדינת ישראל והכריח את בתי החולים להכניס חמץ. מה הקשר בין החמץ לבין תלפי צהל? הדבר ברור, הם פוגעים בנו גם באופן גשמי, פיזי, נגד בניין הכוח של מדינת ישראל, נגד הכוח הביטחונית של מדינת ישראל בצהל, וגם פוגעים בזהות היהודית הברורה שהייתה קיימת פה 72 שנה באידיליה מסוימת או בסטטוס קוו, איך שנקרא לזה. אגב, עכשיו יש עתירה חדשה, באמת להכניס חמץ לבסיסי צהל, ובאותם ארגונים שפוגעים בנו בעצמתים, בגדר, באזורי החיכוך בין הלוחמים לבין המחבלים, הם פוגעים בנו גם בעורף, בזהות היהודית של צהל ושל מדינת ישראל. אותם ארגונים, אותו כסף, אותה מגמה, כאשר המגמה היא ברורה. וכמו שאמרתם נכון, צריך פה משילות, גם פה וגם פה. בסוף המערכה היא הוליסטית, המערכה נמצאת פנים ואחור, ואנחנו חייבים להיות חזקים בהקשר הזה. אני רוצה לצאת עם משהו פרקטי מהשיחה הזאת. מי הארגון שצריך לאתר את אותם לוחמים שהיו באותו צוות עם אלה שמשמיצים אותנו ולעודד אותם להגיש תביעות דיבה אזרחיות? יש איזה ארגון שאתה יכול להצביע עליו שנפנה אליו ונגיד לו, בואו, תתחילו לטפל בנושא הזה? תראה, הארגון שצריך לטפל בנושא זה צהל. הלוואי והיינו את הכוח לנושא. אנחנו פנינו במכתב. אני באופן אישי פניתי במכתב למחת של ניר כהן, ודרשנו ממנו לפעול בנושא, אבל לצערי, המערכת, צריך לומר את זה, הפיקוד הבכיר של צהל היום נמצא במקום לא טוב. צהל לא יעשה את זה, צריך ארגון אזרחי שיפעל לאתר את אותם אנשים. נכון, חד משמעית. אני חושב שחברינו ועד כאן, גלעד רך וחבריו, התחילו לפעול בצורה נכונה. אין לנו כרגע את הכלים כדי לאתר את אותו לוחם, כי צהל אותו מלשין, כי צהל בעצם אומר על האנשים האלה. צריך לעשות פה עבודת מחקר, לצערי לנו את הכלים לנושא הזה. אנחנו צריכים להיות חזקים יותר וחכמים יותר כדי לפעול בעניין. מודה. חכמים וחזקים יותר כדי לפעול בעניין, אתה יודע מה חכמים לפעול? אני מזכיר לך שבשמאל הם עתירי תקציב, יש להם תקציבים. גם מבחוץ הם גם שואבים תקציבים בפנים. אנחנו עדיין חלשים, אנחנו צריכים להתחזק. אז הכל זה עניין של כסף? הרוב. אתה יודע, כסף זה לא הכל בחיים, כל עוד יש לך שמספיק ממנו. כי לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר השם. אנחנו בעזרת השם נמשיך לפעול בנושא, נמשיך להציף את העניין ציבורית ונקבל לתיקון. הרב אביעד גדות, סרן במילואים, תורת לחימה, מנהל תורת לחימה, תודה רבה לך. המשך בוקר שקט. אנחנו, תשמע, גם בעניין הזה רוצים לשמוע גם את המשפחות השכולות, אתה יודע, מסתכלות על מה שקורה בהאג, איבדו את היקירים שלהם, ואתה יודע, באמת קשה. הרצל חג'אג', חברי היקר, מצטרף אלינו, אביה של שיר, זכרה לברכה, בוקר טוב. לא שומעים אותו טוב. בוקר טוב, הרצל חג'אג', שומע עכשיו? כן, בוקר טוב שוב, הרצל חג'אג', אביה של שיר, זכה לברכה. בוקר טוב, שומעים אותי טוב? כן, אנחנו שומעים אותך מצוין. אתה שומע את ההחלטה הזאת של אג, פשעי מלחמה, איך אתה מקבל את הדברים האלה? אם אני לוקח את זה לזווית שלנו, של המלחמה שאנחנו מנסים לעשות נגד הטרור, אני פשוט רואה את זה כהמשך ישיר למה שכל אירופה עושה בישראל, כל האיחוד האירופי עושה בישראל, אם זה ביהודה ושומרון, שהם עושים מה שהם רוצים שם. ישראל נותנת להם לעשות מה שהם רוצים. ישראל נותנת להם להכניס לפה עשרות מיליוני שקלים לאום, לאיחוד האירופי. אחד האיחוד האירופי נותנת להם להכניס עשרות מיליוני שקלים פה לכל מיני ארגונים, עמותות, ארגונים פלסטינים, ארגוני טרור. האיחוד האירופי יודע היום בפירוש שהוא מעביר כסף לטרור, כי הוא לפני שנה וחצי ביקש מכל הארגונים שיחתמו על מסמך שהם לא מעבירים כסף יותר לטרור, והארגונים האלה לא הסכימו והוא עדיין מעביר להם כסף. זאת אומרת שהוא יודע שהם מעבירים כסף לטרור והוא מעביר להם. אז מה שאתה אומר בעצם, מה אנחנו מתלוננים אם אנחנו בעצם נותנים להם את כל הבמה פה? נכון, ישראל לא עומדת על שלה, לא עומדת על הכבוד שלה, וישראלים נרצחים בזכות זה, ככה אני רואה את זה מהצד שלי. ועכשיו זה מגיע פתאום אליהם למעלה, לכל המפקדים, לכולם מגיע, שהם לא יכולו להסתובב בעולם, ופתאום זה יהיה אכפת להם, פתאום משפטנים יהיה אכפת להם.
אתה מבין? זה משהו שכבר עשרות שנים מזניחים אותו, ועכשיו זה התוצאה. וצריך לעצור את זה במיד. צריך להגיד להם, חבר'ה, או שאתם, זה מדינה ריבונית, הפלסטינים פה, אין להם שום מדינה, אין להם כלום, אין עם כזה, זה כבר משהו אחר, זה בכלל... וצריך לעצור את זה. צריך מדינת ישראל, למה זה עלה לנו בעניינים כלכליים? כי זה יכול להיות, אם אתה תלחם האירופים ואתה תעמוד על שלך, המדינה אולי תיפגע בכלכלי. וישראל צריכה להתחיל להחליט למה היא מדינה, או שהיא סניף של אירופה, והם ממשיכים להתעלל בנו כמו שהתעללו בנו בשואה, אני לא יודע איך לקרוא לזה. זה ממש... אני חושב שכבר תהיה איזושהי פגיעה כלכלית, גם בגלל, אתה יודע, ממשל ביידן עכשיו, אם עד עכשיו נהננו מממשל טראמפ, ממעמד מאוד חזק בעולם. מעמדנו עדיין מאוד חזק בעולם, אבל צריך להגיד שאנחנו נכנסים פה לארבע שנים אולי של התגוננות, או התגוננות והתקפות קטנות כאלה. תשמע, לבית הדין בהאג לא הזיז לו שנגיד לו, אתה יודע, דיברנו עם ניצן הדרשן לייטנר קודם, אנחנו ראינו שהם, העובדות לא מעניינות אותם, החוק לא באמת מעניין אותם, הם אנטישמים. זה מה ש... אני תמיד אומר ככה. אני רואה את זה ככה, פשוט מאוד, כל פעם שישראל ניסתה להיכנס יותר לקו או יותר למה שהם דרשו מאיתנו, הם באו אלינו בדרישות יותר חמורות. תמיד, כל פעם, ישראל ניסתה כל פעם להיות בסדר, כאילו עם מה שהאירופים, כל מה שהעולם רצה, והעולם בא אלינו בדרישות יותר גבוהות. זאת אומרת שהם לא מעניין אותם איפה אנחנו נהיה, או איך אנחנו נראים, ושנינו יודעים שהצבא שלנו והמדינה שלנו הכי מוסרית בעולם, הם רוצים כל הזמן לתת לנו בראש. וישראל צריכה להגיד להם, חבר'ה, מספיק, יש בעולם מקומות פי אלף יותר חשובים מאיתנו, תפסיקו לבוא, זה רק עלינו, זה משהו אנטישמי, וזה משהו שישראלים נהרגים ממנו בגלל הדברים שלהם. ההתנהגות שלהם... כן, סליחה. כן, לכם יש... לא, לכם יש ארגון של משפחות נפגעות... פורום בוחרים בחיים. פורום בוחרים בחיים. אתם... עד כמה קולכם נשמע פה בארץ? עד כמה מקשיבים לכם? עד כמה רוצים לשמוע אתכם? ועד כמה זה קורה גם בחו"ל, בכל המוסדות האלה של האום, של בית הדין הבינלאומי? תשמע, בארץ, בתקופה שהיה ממשלה כמו בן אדם, די הצלחנו לשמוע את קולנו. אנחנו די מצליחים. אבל הרבה פעמים מתחסים אלינו כאלה, אתה יודע, משפחות מחמד כזה, שקולות, חמודים אלה, מסכנים וזה, נתחסים אותם. כן, בוא ננטף אותן, ככה זה נראה. כן. והם לא מבינים שהפורום שלנו, אנחנו 150 משפחות שקולות, שבאנו, אני קורא לזה משפחות שקולות מדוע חדש, אנחנו באנו להילחם שלא יהיו פה פיגועים, שזה יעצר. והמדינה שלנו לצערי הרבה פעמים משתפת פעולה, אם זה עם אבו מאזן, אם זה עם הרשות הפלסטינית, עם חמאס, הם נותנים להם כוח. אנחנו ראינו את הצו שגנץ הקפיא עד חצי שנה, צו שחשף את הבנקים הפלסטינים לתביעות, כי אם הוא מעביר כספי טרור, חצי שנה גנץ הקפיא את הצו הזה, והם יכלו להמשיך להעביר משכורות, והם עדיין ממשיכים להעביר משכורות. אני רוצה לספר לך משהו קטן. אנחנו הלכנו בפורום שלנו, נפגשנו עם השגריר האמריקאי כשבועיים לפני שטראמפ עזב את הבית הלבן, ונפגשנו ממנו איתו רק לסיבה אחת, להודות לו על המלחמה שלו, העיקשת האמיתית הצודקת של טראמפ וגם של השגריר פרידמן, על המלחמה שלהם בטרור. אני אומר, בזכותם המלחמה האמיתית שלהם, הם עשו מה שישראל לא עושה פה בתוך ישראל, בתוך השטחים שלנו. וזה משהו שצריך להחליט, או שאנחנו נלחמים בטרור, או שהרשות הפלסטינית היא אויב, או שאנחנו מוותרים ונכנעים, מה שנקרא. אי אפשר. היום אנחנו כאילו מושיטים להם את הצבא של אזרחי ישראל, כמו איזה... מושיטים מספר מסוים של אזרחים שכל שנה נרצחים, אנחנו רואים את המספרים, ממשיכים להירצע. אני לא מדבר על המאות ועל אלפי פיגועים שממשיכים לקרות. אבנים, בקבוקי תבערה, כל דבר כזה זה ניסיון רצח. אני הייתי הורס בית, מגרש את המשפחה, את כל חבילת ההרתעה שבנינו, אנחנו כפורום בוחרים בחיים, מפיל על כל משפחה שזרק אבן. אתה תעשה את זה על זורקי אבנים, לא יהיה לך גם רציחות בסוף הדרך. זה צריך לשנות פה את כל הזה, להוציא את האיחוד האירופי פה מישראל, את הידיים המתונפות שלו, את הכסף המתונף שלו, הכסף של האיחוד האירופי עדיין רוצח ישראלים פה, של גרמניה, אני רואה את זה ככה, 72 שנה, 73 שנה כמעט מהשואה,
וכסף גרמני עדיין רוצח ילדים, רוצח אזרחי ישראל, יהודים. אנחנו יושבים בבתי משפט, שבוע שעבר היינו במשפט של האירור של הריסה של בית משפחת אורגן, של אסתר אורגן, היו דלת. היינו במשפט שם, מי בא להגן עליהם? שלושה עורכי דין של המוקד להגנת הפרט. מי זה המוקד להגנת הפרט? תקציב שלהם 15 מיליון שקל, כ-3.5 מיליון שקל האיחוד האירופי נותן, הרשות הפלסטינית נותן על כל 3 מיליון האום והקרן החדשה לישראל. זאת אומרת שהאיחוד האירופי יושב פה ומגן על מחבלים, הוא לא מגן על, אפילו על איזה ערבים מסכן שלא יודע מה גזלו לו איזה משהו. זה, הם יודעים שזה משפחות של מחבלים, והם יודעים שזה מחבלים, ומגינים עליהם פה, והם נותנים להם לקבל תעודות זהות בירושלים, משפחות של מחבלים, של המחבל של משפחה שרצח את תירמה, אמא שלו והבן שלה קיבלו תעודת זהות לפני כחצי שנה, בית המשפט החליט שחייבים לתת להם. איפה העולם כזה יש? איפה מדינה בעולם שהרוצחים שלה והמחבלים שלה מוגנים יותר מאזרחי ישראל? קיבלו חיסונים לפני 3 שבועות, מחבלים בכלא. עד עכשיו יש ישראלים שלא קיבלו חיסונים. אתה מבין? יש פה עולם הפוך שצריך להפוך אותו בהרבה הרבה כיוונים. כן, הרצל, אתם... אגב, אתה יודע, אני הייתי לפני כמה שנים בפרלמנט האירופאי עם אותה ילדה, שאני צריך לזכר בשמה, שנפגעה מבקבוק תבערה והגיעה לפרלמנט של האיחוד האירופאי עם תחבושות לחץ על כל הגוף. אני זוכר אותה. ואמרה להם, כן, נכון, והיא אמרה להם שהנער בן ה-16, המחבל בן ה-16 שזרק את בקבוק התבערה, סיפר בחקירה שלו שהמשפחה שלו צריכה כסף, והוא ידע שאם הוא יעשה את זה, אז המשפחה שלו תקבל משכורת לכל החיים, והוא יציל אותה מחיי עוני, ולכן הוא הלך וזרק את בקבוק התבערה, והיא אמרה להם בפרלמנט שם, אתם מימנתם את הפגיעה בי, אתם מימנתם בכספי המיסים שלכם את השכר שלו, ובגלל זה הוא בא ופגע בי, וחלק מהם היו בהלם, ואני לא ידעתי ואני לא יודע עד היום אם זה היה באמת הלם אמיתי, או שזה היה משחק, הם לא בהלם, אמרתי לך, יש לנו איזה, אני יכול להעביר לך גם מסמכים, לפני שנה וחצי, הם העבירו מכתב לארגוני הטרור, תיקח את המחבלים שרצחו את רנה שנרב, עם הג'יהאד האסלאמי. כן. הם עבדו בארגון, גם המחבל הראשי שלחץ על הכפתור, הוא ואשתו עבדו בארגון שהאירופים מממנים. זה ארגון כאילו זכויות אדם, ולהם יודעים שזה ארגון של הג'יהאד האסלאמי. הם מעבירים להם מסורות כל השנה, הם מממנים אותם, נותנים להם, הם כל השנה חיים הכסף הזה, ואז הראש שלהם פנוי לעשות פיגועים. הם יודעים מה הם עושים בדיוק. כן. הפיגועים היום, 70-80% מהם, הם אין להם שום ערך אידיאולוגי. זה הכל עניינים כספיים. יש פה תעשייה, אני קורא לזה ככה, תעשייה כלכלית של רתח יהודים, שכולם מתפרנסים מזה. אם זה המחבלים, אם זה העורכי דין פה, המוקד להגנת הפרט, האגודה לזכויות האזרח, הם כולם יש להם שמות של ארגונים, מה זה נחמדים, אבל כן. כולם עושים בדיוק הפוך לגמרי, להם, אני קורא לזה שמות של דובוני אכפת לי. והמעשים שלהם מגועלים בדם של הילדים שלנו. כותבת לנו כאן אורית מיכאלי, תקשיבו לאבא השקול כל מילה ברזל, אביבה בן עמי להקשיב לכם בגוף רועד. האיחוד האירופי, עדיין, אני קורא לזה ממש ככה, האיחוד האירופי ובראשם גרמניה, כולנו יודעים שגרמניה היא הראש הנחה שם, ועדיין דואגת שאזרחי ישראל ירצחו. הם לא רוצים שנחיה פה בשלום. הרצל חג'אג', אביה של שיר, זכרה לברכה. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה, תודה רבה, רבה לכם. תודה לכם. שנייה לפני הפסקה, אני חייב להקריא לך רק משהו קצר. אביגדור ליברמן היה בהתראיין הבוקר, והוא אמר, לא הכל סגור, גם הסגר הוא ישראבלוף, היו צריכים לעשות סגר בסגנון יום כיפור. זה שאמר לו להקשיב להנחיות, אומר שהיה צריך לעשות סגר. זיגזג, זוגזג, זיגזג, זיג, זה לא נגמר. מכאן על הודעה חדשה, יחד עם לפיד, הם יכולים לזגזג, יופי. ביחד, אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד, מיד, נחזור. חזרנו, בוקר טוב ישראל, כאן בערוץ 20-24 שנה, ארז, לאסון הנורא הזה, אסון המסוקים, מהגדולים ביותר, מהאסונות ה... כן. באמת, קשה, קשה, וגם בפן האישי, כי הכרתי שם, ומצטרף אלינו דוד מייזלס, אחיו של גל, זכרו לברכה, שנפל באסון, אסון המסוקים. בוקר טוב, דוד. בוקר טוב.
אז אנחנו ברמה האישית מכירים המון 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 שנים, ילדות כאן בקריית אתא, את גל גם ראיתי בשבת שלפני. האסון הנורא, 24 שנה, וזה נראה כמו אתמול? זה ממש כמו אתמול. זה ממש. וכל פעולה שאתה עושה, זה כאילו אתה מסתכל ואתה חושב מה אח שלך היה אומר או לא אומר, או כל צד שאתה עושה, כאילו מסתכלים עליך בלמעלה. זה לא עובר, זה ממש לא עובר. אני כבר סיפרתי שבשבת לפני שגל נהרג, הוא שיגע אותנו שנבוא לשבת להיות אצל ההורים. גל היה נשוי לגלית. ואמרנו לו, עזוב, שבת גשומה, לא גשום. שיגע אותנו שנבוא. ואת החיבוק הזה במוצאי שבת, עד עכשיו אני מרגיש. עד עכשיו אני מרגיש אותו. ולמזלנו באנו כולנו. באנו כולנו ונפגשנו איתו בעצם שבת האחרונה שבילינו איתו. כן, אני זוכר מהשבת הזאת שהוא מניף את הבת הקטנה שלי בבית כנסת. זה מה שאני זוכר מאותה שבת. כן, הוא אהב להניף את כולם על הגב. כן, כן, עם הגובה שלו ואת המשפחה שילדים גבוהים, אתה והוא, הבולטים במשפחה שבכל מקרה, תשמע, אני מסתכל על הדברים ו... על האסון הזה, שם לא היו מחנות, שם לא היה שמאל ימין, הייתה אחדות אדירה וגדולה. זה נכון, דרך אגב, יש לנו וואטסאפ של כל האחים השכולים, וגם שם אתה רואה את האחדות שיש. לכולם יש את הדעות שלהם, אבל אפשר לחיות עם דעות, אפשר לדבר, אפשר להגיב בצורה תרבותית, אפשר לעשות הכל. כי בסך הכל, אחים אנחנו. אנחנו לא חשבנו אף פעם, גם כשאתה היית בצבא וגם כשאני הייתי בצבא, שזה מצד ימין שלי או מצד שמאל שלי, הוא קיבוצניק או לא חושב כמוני או כל דבר אחר. שמחנו תמיד על האנשים שמסביבנו. ולצערי הרב, זה לא מתבטא היום, אבל אנחנו נשארנו מאוחדים. רציתי באמת לשאול, אתה יודע, על הקשר עם המשפחות האחרות, אז התחלת לענות שיש קבוצת וואטסאפ של האחים השכולים. איך באמת, עד כמה הקשר עם המשפחות האחרות הדוק? יש לכם איזה פעילויות משותפות שאתם עושים, בוודאי מן הסתם ביום השנה? אז א', נכון, כל שנה יש את הטקס בקיבוץ דפנה, בבית ספר ארבגאי, שלצערי השנה זה יהיה רק בזום, וזה יהיה מחר, אבל שמה כל שנה הבית ספר יחד עם כל המערכת שמסביבו, התלמידים והמורים, עובדים ועמלים על זה כל שנה, ובאותו יום יש יום עיון לכולם יחד עם התלמידים ועם קצינים ועם ההורים. השנה בגלל הקורונה זה יהיה בזום, אבל אנחנו נפגשים וסתם אנחנו הסתכלתי עכשיו את השבוע שראיתי שאחת מהמשפחות קרא לאיילה מנייקר וביקשה שהיא תשאיר להם בטקס הפרטי שהם עשו בגלל הקורונה בבית הקברות. יש קשר, לא הדוק זה, אבל יש גם משפחות שהקשר ביניהן הפך להיות הדוק, ובעקבות המקרה, וכן, זכינו להכיר עוד 72 משפחות שקשורים אלינו בעצם בקשר דם. לידינו, ליד גל שוכב ארז שטארק, שההורים שלו נפטרו גם כן. נכון. ואושרית ואילן האחים, אנחנו גם כן איתם בקשר. וביום רביעי הזכרה לגל, ביום רביעי הקרוב. כן, ביום רביעי הקרוב. וזהו. דוד מזלס, שיהיו רק, מה נאמר, בשורות טובות מהסיפור הקשה הזה שאני מכיר את הזווית המשפחתית שלכם. כן, לכל עם ישראל, כן. בהחלט, לא פשוט. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה גם לכם.
אתה רואה בתגובות ארז לוי כותבת שקול, שכול ופצע שאף פעם לא נרפא ותמיד מתפלט על העוצמה והכוח של המשפחות לחזור לחיים. זהו ארז, כן. טוב, אנחנו בהחלט עם הנושא הכאוב הזה נסיים. תמיד אצלנו הכל שמחה ועצב מעורבבים בעם היהודי. ברור. ארז צדוק, תודה רבה לך כאן. תודה רבה. היית לצידי, אחרינו יהיה מני אסיאג, ותמשיכו לצפות בנו עוד יום ארוך. בערב אני אהיה מהאולפן הפתוח, שפטל שמה, כרגיל. תודה רבה לכולם, המשך צפייה מנה, ושיהיו רק בשורות טובות ישראל.